תשמע, בגלל זה אני אומר, הרוב הם neutral, כן? להיות זה good, זה בהכרח אומר לא לעשות evil stuff. או, מה זה evil stuff? יש לזה הגדרה... להרוג אנשים, לכבוש להם... אנחנו עכשיו הורגים אנשים, עכשיו... דרך אגב, לפי חלק מהספרים הנלווים לבוחרים בדרקוני במהלך המהדורות השונות, היה נכתב שלהרוג כל פינד זה דבר טוב, ולהרוג כל אנדד זה דבר טוב. תמיד, לא משנה מאיזה סיבה או איך עשית את זה. זה דבר טוב. אוקיי. קרא את הספרים האלה. אוקיי, אז אני אחדד. להיות גוד זה אומר לא לתקוף או להרוג אנשים, אלא אם כן זה מתוך הגנה עצמית, או מתוך זה שהם באים... כן, זה בעיקר הגנה עצמית. אוקיי. אז בוא נצא מפה. אנחנו לא מגנים על עצמנו ברגע זה. אנחנו במקום הזה. אנחנו תוקפים מסיבות כדי להתקדם במטרות שלנו. כדי להציל את העיר. אנחנו מתקדמים כדי להציל את העיר. אבל הנקודה היא כזאת. הם אלה שגורמים לעצמם למות. אנחנו כל הזמן אומרים להם שהם יכולים להיכנע. אז הם למעשה תוקפים אותנו, לא אנחנו אותם. עדיין, מה שאנחנו עושים זה דבר מאוד מאוד אכזרי. אנחנו תוקפים אותם רק ככה שהם תוקפים אותנו. לכולם ולומר להם, תכריזו הפסקת אש. לא, זה לא אכזרי, כי הם יכולים להפסיק מתי שהם רוצים, אף אחד לא מכריח אותם לעשות שום דבר, זה הם שרצים לחרבות שלנו, אוקיי? זה הם אשמים. אוקיי, אם מישהו יבוא אליך הביתה, ידפוק על הדלת ויגיד, תאכלס אותי, או שאני אפוצץ אותך מכות. אמרנו להם, אנחנו רק רוצים לעבור, הם רצו ותקפו אותנו קודם. אלון, יש הבדל בין אני רוצה לגור לך עכשיו בבית לבין, סליחה, אבל הבית שלך עומד בין איפה שאני רוצה להגיע לאיפה שאני, אז אפשר שנייה רק לעבור. אני מזכיר שהקרב התחיל בזה ששיר אומרת את המשפט, חבל שאנחנו לא פותרים את זה בצורה דיפלומטית ומופיע Sickening Radiance. ככה זה התחיל. סבבה, אבל הנקודה היא עדיין שהם אלה שתוקפים אותנו והם התוקפנים כאן. אנחנו כל הזמן מציעים להם להפסיק, הם לא רוצים. זה מה שהם, ומה שמגיע להם זה באשמתם בלבד, אני מצטער. מה שמגיע להם זה certain death. עם יכולת לעצור בכל רגע, אנחנו לא תוקפים אותם עד האחרון. אתם מזכירים לי את הגישה של המעמידים של הקסור, אנחנו נשמור על הסדר, החוק והשלום בכך שנשפוך נהרות של דם. בכל הרחובות. Make sense. אנחנו נשמור על החוק גם אם נצטרך להרוג את כולם במהלך. אז כן, זה המאמינים כהקסור. כן. זה קבוצה מאוד משעשעת. ישמור על החוק. לא סתם קוראים להם איירון פיסט. מדהים. Great stuff. טוב, בוא נתחיל, יאללה. בוא נמשיך, התכוונת. בוא נמשיך. אנחנו באמצע... מה שקרה זה... כן, בפרקים הקודמים. הגענו למבצר, אמרנו להם, אנחנו רוצים רק לעבור, חבר'ה, לא, אין לנו עיסוקים, רק תראו לנו את המעבר למטה ואנחנו איתכם. אמרו לנו לא. אמרנו, אוקיי, אז אנחנו מטילים עליכם מצור. אמרו לנו... לא, לפני זה יצאנו לשלם להם. נכון, יצאנו לשלם להם. ואז הם אמרו לא. ואז אמרנו, מטילים עליכם מצור. אמרו, מה? ניסו לתקוף אותנו. ואז הם ראו שזה לא עובד מדהים, כי אנחנו מאוד תוקפנים. כן. אני אוהב את השאלה לא את העובדה שאנחנו התחלנו, ואז אמרנו מטילים עליכם מצור, אבל אוקיי, סבבה. מהי האמת? כמו שבועיים. מהי האמת מול הניצחון? זהו, אני חושב, כשאנחנו שומעים את הוויס אובר הזה, אז אנחנו רואים חבורה של הובגובלינים מנסים לתפעל שורה של תותחים, ואז פתאום מישהו מקום כזה, וכולם כזה עולים באש ונופלים, ואז משחררו קצת וויס אובר, ואז אנחנו רואים עוד קבוצה של הובגובלינים תפעלים תותחים, שזה בבירור מקום אחר, כיוון אחר, וגם כזה... תראה, בספר שאברוס יכתוב, זה מה שקרה. אני רק רוצה לציין... וההיסטוריה נכתבת על ידי המנצחים, אז כאילו... אני רק רוצה לציין שעל פי מה שאנחנו עושים פה, עשינו מלא פשעי מלחמה בקרב הקטן הזה בינתיים. צודקים, בואו נלך. ממש לא, הם אלה שתוקפים אותנו, אני מזכיר לכם כל הזמן. שימוש בלהבות, שימוש בנשקים לא קונבנציונליים. לפחות זה לא היה זרחן. לא, סיקנינג רדיאנס זה לגמרי קרינה מסוכנת, אני לא יודע מה איתך, זה אפילו השם. זה בסך הכל, זה הקרינה שעוברת להם איך שהם יוצאים מזה, זה הכל טוב. זהו, אני חושב שאנחנו רואים את הסצנה הבאה, אז רואים המסדרון של לאט ככה מואר קצת יותר באור כזה עמום, אבל משתנה על ידי הבזקים צהובים ולבנים וכחולים, ואז אנחנו רואים את החילת פטישים. איך רגנר משתמש בספיריט גארדיאנס? כן, מלא נשקים, פטישים, חרבות מסתובבים, הכל, זה סופה כזאת של נשקים. אז סופה של נשקים ורטילים ככה מסתובבים סביבו כשהוא עובר את הפינה, ואנחנו רואים את ירגוס עדיין ככה מנסה לתפעל את התותח לבדה, וברגע שהיא רואה שזה מתקרב, אז היא פשוט עוצרת, מסתכלת עליו, היא שולפת, היא מושיטה את היד שלה לחרב, לא יודע אם רגנר עושה משהו בהקשר הזה. לא, ממתין לראות מה היא עושה. אז היא פשוט שולפת את החרב וזורקת אותה על הרצפה מולו, והיא קורעת על הברכיים ופשוט עושה לו ככה, ואחרי כמה שניות טובות של זה היא פשוט שמה את הידיים על הראש ומחכה. ואז אנחנו עושים cut, כי הדבר הבא זה דלת כפולה מברזל חזק נפתחת, רואים עוד הובגובלין לבוש פחות או יותר כמו ירגוס, נכנס לתוך חדר שהוא, רואים שהוא מואר טוב, אבל, והוא די גדול, אבל הפוקוס של המצלמה מאוד, מאוד מצומצם, אז כל הרקע הוא מטושטש, אבל יש פיצ'רים מאוד גדולים בחדר הזה, ואז רואים לך המצלמה עוקבת אחרי ההובגובלין הזה שרץ בין עמודים ועוד איזה חתיכות מתכת אחרות, עד שהוא עוצר ליד מה שנראה כמו הר גדול ממתכת, והוא מתנשף, ואז הוא צועק למעלה אמברוסה, ואז שומעים מין כזה קלינג קלינג קלינג, ומעל ההר מתכת מופיע ראש של ענקית אש, והשיער שלה הוא כזה אדום צהוב כזה, ורואים שהוא פחות או נופל על הראש, על העיניים, על הכתפיים, אבל כשהוא על הכתפיים נראה כאילו קצת, נראה כאילו שם להבות מהבבות, והיא מסתכלת לכיוונו ומרימה את המשקפיים שעל הראש שלה וצועקת עליו, מה? יש פולשים? אז אתם ודומקרן תפלו בזה, אני עסוקה. מה הבעיה? ואז אנחנו חוזרים אליכם. אוקיי, אני פשוט צועק, ירגוד רוצה להיכנס, שמישהו יבוא ויקשור אותה, כי אני לא יכול להתקרב, אחרת הספיריט גארדיאנס שלי יתקפו אותה. אוקיי. אני צריך להעביר אתכם לכאן. בוא נראה. קול. אני יכולה אבל לטפל בזה. אני מזכיר, אברי לשאיר את החרב שלה על רצפת המערה מאחור. לא, כבר הרימו אותה מקודם. כן, כשחיכינו מאחורי הקיר, אז היה לי זמן. כן. אוקיי, אז אני אסיר את הדבר הזה משם. למה אתה לא מאשר לשלוט? רגע, אנחנו לא בקרב, נכון? או שאנחנו, כאילו, אנחנו לא בקרב כרגע. לא. אוקיי. אוקיי. אין שליטה בטוקן? משהו מאוד מוזר עם המוזיקה כרגע. טוב, אני אחבר את המוזיקה. אני מעביר את אבריל אלינו, סבא? משהו מוזר פה. כן. כן, אתה מנסה לדפוק את אבריל בקיר. תקשיבי, אני לא שמתי את הרימות של בלתי... אבריל בתוך קיר. הצלחת לשים את אבריל בקיר. ירגוף, ירגוף, ירגוף. ירגוף. איך יורדים למטה? בואי, תספרי לנו איך יורדים למטה, ונפסיק את התווך חסר הפואנטה הזה. אומר אברוס, בזמן שהוא הולך על גופה כזה, והולך על עוד גופה, וכזה. היי, אברוס, תהיה נחמד ליארגוף. אפילו יצאנו לשלם לכם. אני רק מבקש את הדרך. טוב, יארגוף, איך יורדים? היא פשוט שם על הרצפה, ועומדת ולא אומרת כלום. טוב, נו. אבריל, תעזרי לקשור אותה. אוקיי, no problem. זה לא הרגע ששיר עושה סוג'סטיין או משהו? זה יכול להיות, אבל אנחנו רוצים גם מספיק לחשים כדי לברוח מכאן. היא יכולה להצליח, אפשר לנסות אם אתה ממש רוצה. לא, אתה לא, זה לך שלך, החלטה שלך. יאללה, אין בעיה. איפה הבוסית שלך? נראה לי דאומגרן זה בוס. לא, אבל יש את הבוסית הגדולה, יש את דאומגרן ויש את הבוסית. זאתי, רגע, אני בודק את השם שלה בפתקים שלי. אני מחפשת. טוב, כמה, נו, אנחנו לא רוצים להרוג אותך, אנחנו חבר'ה נחמדים. כן, זה ממש יפה שנכנעתם. היא אומרת לכם, הלוואי שתיפלו בכל המלכודות פה ושאוגר יאכל אתכם, ואני לא משתף בפעולה. אך, התגעגענו עלייך. טוב, אז שוב נשתלט לה על המחשבה? כן, באמת. טוב, נו. יש לי שאלה, את רוצה לחפור מנהרה במשך 24 שעות? כי אני יכול לעשות שזה יקרה, זה פשוט לא מאוד נוח. עשיתי את זה, תשאלי אותם. חבורת מינוטאורים חפרו מנהרה במשך 24 שעות לפני שהסלנו אותם. זה לא 24 שעות מאוד נוחות. תראי, זה לתוגת הפקודים שלך. טוב. סבבה. אין מה לעשות, נראה אם עלה חשיפה עליה. באמת? כן, שיר מטילה סאדל סג'שן, כדי להביא ליארגוף חיסרון בהצלות וויזדם. למה זה עושה חיסרון? בגלל החפץ הנפלא, שנקרא, אני שולח את הזה, שדופל שרד, כן. כי היא משתמשת בסאדל ספל. You use a meta magic, you're holding over your shard, you can alter the curse, choose an ability score. wisdom במקרה הזה. choose the cut of dispensation, ability checks and saving throws. אוקיי. במקרה הזה זה wisdom. ה-DC הוא? ה-DC כתוב, מוצג, 17. חיסרון וויזדם. אני לא רואה שכתוב 17, אבל בסדר. לא כתב את זה כנראה. למה זה? No target save? אוקיי, זה כנראה דפק את ה... You didn't target. אופס, אני אזרוק את זה שוב. זה מסביר. זה נחמד, זה במקום המטה מג'יק של ההייטן ספל. כן. טוב, הוא לא צריך... She fails, והשזשן זה תובילי אותנו ל... כי לירידה לקומה המטה. כן. אוקיי. אז... רגלר, תהיה מוכן לזוז למה הדרך. זהו, ברגע ששיר אומרת את זה, אז ברגע שנוריד לך את העיניים של ירגו קצת מנצנצות בהבזק צהבהב, והיא פשוט מורידה את הידיים וככה, כן, בטח, והיא קמה והיא מתחילה לזוז לכיוון היציאה מהרגנרוסן. הוא מתחפף לה מהדרך, הוא מנסה לפחות, אבל יש מלא קירות בשבילה. תרד למטה. כן, אני מזכיר לך שהיא לא תלך למקום שהוא אקטיבית, היא יגרום לנזק, ולכן היא תימנע מהשטח של רגנר. אני פשוט אלך אחריכם, אני אלך במאסף. כן. זה רעיון חכם כשאתה עם ספיריטואל גארדיאן. כן, ככה, מי שמנסה לבוא מאחורינו. אני מעריך שהוא עומד להיגמר כל רגע. זה בטח ייגמר עוד שנייה בדיוק. כן, יש לך 2 דקות ואני סופר בטיקים של 5 שניות. And it's gone. טוב, מעולה. איך אני עושה זה? עם זה. עם זה. כן. טוב, וגם ה-Spiritual Weapon. אז כן, היא הולכת לפה, והמסדרון הזה הוא די רחב, מאוד גבוה, והוא כבר כשנכנסים אליו מתחיל לרדת כלפי מטה, לא זווית נורא רצינית, אבל הוא יורד. ופה אתם רואים, יש דלת פתוחה, מה שבפנים נראה כמו, יש ספסלים, בעיקר, ובפנים מואר, מצד שמאל או יש איזושהי דלת סגורה, הכל תקוע או שזה רק אני? רק אתה. אוקיי. והיא ממשיכה ללכת? אתה ראו, זה משעשע שרק לך תקוע. כן. פה יש עוד דלתות סגורות. שיר אומרת, מפה יצא קוסם שחיסלתי. ערן, אתה יכול להעלים את ה-spiritual weapon. אולי זה יעזור באמת. יש כמויות של גופות, אני מניח שזה, הטעינה היא לא מדהימה כרגע. אני הסרתי את הרבה מהגופות, כי חשבתי שזה... כן, אנחנו יודעים שיש שם מלא גופות. תראה, אני ממש חייב שתנקי לי את הנעליים אחרי שאנחנו מסיימים את הדבר הזה. פרדדטיישן. תודה. פשוט הצידה. תודה. בבקשה. שיר שומרת על עצמה מאחורי אבריל, כי היא לא רוצה לאבד ריכוז אם מישהו יתקוף אותנו. אני רק לזכר מה מיוחד פה. זה מניח שאנחנו מקיפים אותה, כמו שאתה מלווה אסיר מלחמה בצה"ל, אתה מקיף אותו. למה? היא הולכת מרצונה החופשי. אנחנו עדיין לא רוצים שיהרגו את מי שמביא את המידע. אתה יודע? יגידו, היא בוגדת, יפציצו אותה פתאום. מה זה נורא אם יפציצו אותה? כן, זה יבאס. למה שיפציצו אותה? כי זה נראה כאילו היא בוגדת. לא, זה נראה כאילו, או שהיא מובילה אותנו לזה. כאילו, אני די בטוח שאמרנו שקשרנו לה את הידיים. רק מזכיר לך, ערן. אם אתה רוצה סקיל צ'ק, תגיד. זה היה אבריל ושיר ביחד. מה אתם אומרים לה כשאתם קושרים לה את הידיים? לא, זה היה לפני קשרנו את הידיים, לפני הסוג'שטיין. כשהיא נכנעה, פשוט. עם הידיים שהיא שמה על הראש, שנייה, קשרנו לה מאחורי הגב. הכל תקוע לי עכשיו. וואה. ששמתי פה כבר את אלה. I'm going to quickly reload the application. זה יהיה משעשע עם הסיבה, זה בגלל שיש איזושהי התנגשות שיוצרת מלא מלא שורות קוד של errors מהענן. אני מאוד מקווה שלא, אבל תן לי רגע לבדוק את זה. אני שנייה מגיע. מי ידע שהופ גובלין יכול לשבור את העולם? וכל מה שהוא צריך לעשות זה להטיל פוק לאוט. אני רוצה לומר שההופ גובלינים מטילי הלחשים האלה הם מאוד קטלניים. אני השתמשתי בהם לעשות כמות פסיכית של נזק. יש כל מיני שגיאות, אבל אני לא רואה משהו ספציפי. הם נוראים, אנחנו פשוט צוות ממש נורא. כאילו צוות אחר היה מתקשר. תקשיב, יש להם את היכולת לא לפגוע בחברים שלהם, כמו Evocation Wizard, והם עושים יותר נזק לאויבים שליד החברים שלהם. אז טקטיקה נפלאה זה לשלוח את הפול סולג'ר קדימה, לצעוק אויב לידי, ואז הם מפציצים את כל האזור ופוגעים רק באויבים בשביל אקסטרה נזק. נייס. באופן כללי, האופקוינים בנויים לעשות יותר נזק שיש לך חברים ליד האויבים. כן, זה כל הקטע מרשל שלהם. אז להציף את כל המבנה בפוקלאוד ולהפציץ לכיוון שהחברים שלך צועקים אויב פה, זה טקטיקה נפלאה. פוקלאוד, הוא עשה ברייק ריאליטי. זה לחש רמה 10. מה פספסתי? לא הרבה. ערן עשה ריסט לתוכנה כי תקוע לו. זה אכן מעצבן. מרגישים במבוך הזה גם שהוא יותר מדי איטי? הכל קורה כאן בסלואו מוד. כמו ללכת בתוך מים. יכול להיות שגם אתם צריכים את הנעליים החדשות שלנו, רק היום, 50% הנחה. נעלי מים. בואו, מי אמר את זה? The voice inside. או, סוף סוף משהו קרה. פתחת וסגרת דלת פתאום. כן. אנחנו התקדמנו כאילו עדיין עומדת בינינו, ואז רגע, היא לא זזה. אני התחלתי, כי רציתי לבדוק, אבל רגע, עכשיו זה לוקח שעה לטעון, נהדר. כן, זה נראה לי אמפר, זאת קצת נתקעה, ואנחנו ננסה להתמודד כמיטב יכולתנו. ערן, בגלל שאנחנו הולכים בעיקרון איתה בינינו, כאן, אתה יכול לשים אותה שם ולהזיז את כולנו בתור קבוצה אחת? אוקיי. תודה. טוב, אז יש באמת, ניסיתי כמה בעיות, אבל מהקומה הבאה אנחנו נשתמש בפשוט מפות מוכנות מראש, שכבר יש. אז היא מתקדמת עד לפה, ואתם רואים פה שני עמודים מגיפים דלת כפולה, ועל העמודים חרוטים המון עיניים. מכל כיוון, מכל צד. והיא פשוט מחווה לכיוון הדלת. מצביעה לדלת. זו הירידה לקומה מתחת יארגוף? כן. איזו דלת? זו. אוקיי. ואני חושב בשלב הזה היא מתנערת מהסוג'סטיין. כי הוא נגמר, אתה אומר, סבבה. כן, ביצע לנו שביקשנו ממנה לעשות. ואז זה כזה, ככה מסתכל מסביב, רגע, איך הגענו לכאן? מה? שליטה מוחית, יארגוף. תודה יארגוף. אני רוצה שכולם יגלגלו אינשטיב לרגע. אני מזכיר לך שהידיים שלה קשורות. אוקיי, בסדר. שנייה, איך גלגל את האינשטיב של שיר? הסליפ. There is no encounter active, אתה צריך לעשות active ל-encounter. אתה לא יכול פשוט לגלגל מהדף דמות, פשוט לחץ על האינשטיב? לא, אני יכול לעשות ככה, 1 היא 20 פלוס 2. אז Dexterity. Dexterity. Ability check. נישתי שמפלצות לכל האחרות. תעשי לאבריל. 24! ואז היא יראה שזה זורק לאבריל. אוף, היא גדולה נמוך. אני צריכה לסמן את המוח. לא סדר, היא לא מסומנת, רק יחצי על הביליטי שכבר סימנת את שתיהן. אז ברגע ששיר אומרת לה שליטה מוחית, אברוס כבר רואה את התנועה מגיעה לפני שהיא מספיקה לבצע אותה, גם אבריל יכולה לעצור אותה אם היא רוצה, היא פשוט מנסה להתנפל על שיר, גם בידיים קשורות. אבל אתם יכולים להגיד קודם אם אתם רוצים. לא! שיר צועקת שאת לא! רגע, זה לא עבר את השריון שלה. זה לא עבר? לא. אוקיי. אז שוב. לא, שיר ממשיכה לצעוק לך לא. אבל לא, רוצה לתקוף אותך. אל תפגעו ביארגו. אז כן, יארגו מנסה ככה, גם עם ידיים קשורות מאחורה, מנסה או לנשוך לשיר את האף או לתת לה נגחה, לא ברור, אבל אברוס פשוט תוקע בה את החרב שלו לפני, והיא קצת קורסת לה... קורסת לברכיים, נופלת. סורי שיר, זה אינסטינקט של להגן עלייך. או להגן על חברי הקבוצה, אין מה לעשות. יארגוף, את צריכה להבין, אנחנו לא... היא מקללת אתכם בגובלינית. יארגוף, את צריכה... שיר עם טונקס, אז היא מבינה. יארגוף, את צריכה להבין, אנחנו לא פחות מפלצות מהבוסית שלכם, ארקטוריה. אקטוריה? אקטוריה לא הייתה פה כבר שנים. בסדר, כנראה גם יצור היום ונורא כמו שאר התלמידים שלו, של המטורף. אליסטר. אליסטר, תודה. אוקיי, אז מי המנהיגה פה כרגע, חוץ מדום? היא חורקת שיניים לכיוונך. טוב, בכל מקרה, נראה לי שאנחנו יכולים לשלוח אותה לרוץ לאיפה שבא לה, לא? היא כבר בקצה את מה שרוצים, אמת לא, יותר טוב. אבריל, תני לה כמה אגרופים בראש עד שהיא מאבדת הכרה. אבל זה לא נחמד, בואו פשוט לשחרר אותה, היא תקום ותלך גם ככה. בסדר, זה כמה שעות היא תהיה מאולפת, היא לא תרגיש בכלל. כן, אבל אנחנו לא רוצים שנהרוג אותה בטעות אם החברים שלה יתפסו אותנו והיא תצטרף אליהם. היא תוכל להגיד שהיא שרדה בגלל שהיא תלפה באמצע הקרב. אני חייבת יארגוף, תוציא אותה מהקרה, בבקשה אבריל. לטובתה, תני לה כמה מגרופים. זה בשבילה. אבריל, בבקשה. טוב, בסדר. אתה יכול לעשות את זה עם הפלנג טונגלה, מחבת האש ועושה את זה עם הצד הרחב. סבבה. הנה, בוא, נכון. לא במטרה להרוג. אני צריכה לסמן אותה. פשוט השמות פה אחד על השני. זה הזאתי שבאמצע. הזאתי שלא נראית כמונו. לא, תעשה עליה דאבל קליק ימני. כן. קול. אזרוק פשוט הפליימטונג. שנייה, יש לה תגובה שבעיקרון היא לא יכולה להשתמש בה כרגע, אבל את פשוט מרביצה לה עד שהיא מתעלפת? כן. אז היא לא ממשיכה להתנגד, היא פשוט באיזשהו שלב she loses consciousness. אוקיי, יאללה. בואו נמשיך. אבא הוא שם לה יד על הצוואר כדי לראות שהיא חיה. Unconscious. היא חיה. איזה יופי, יאללה. בואו נגרור אותה פה מאחורי העמוד רק, כדי שלא תיפגע במקרה, ונפתח את הדלת. קדימה. רגנר, אני ואתה קדימה? אוקיי, אלו המדרגות למטה, ואני צריך לחשוב מה אני עושה עכשיו, כי לא יחדית קומה 15. אמרנו לך, אנחנו רוצים רק לרדת למטה. נראה שזה הייתה הפשלה שלי. מה זה המסך השחור הזה? זה מסך שחור. צריך להדליק פה אור. ועכשיו תוקפים אתכם 20 אחרים, כנסו אינישטיב. לא יודע, ירדתי למטה, לקומה מלמטה, ופתאום אני לא רואה כאן כלום. למה אתה הולך אל האבדון לבד? תחכה לנו. רגע, נראה לי ששוב, הכל נתקע לי. ערן, תגיד אם אתה רוצה הפסקה קצרה. אתה רוצה הפסקה קצרה? כן, בוא ניקח הפסקה קצרה, ואני אנסה לתקן את זה. I hate to do this, and it's totally my fault, I've been off all week. אם אתם רוצים להמשיך, אני יכול לנסות to wing it, לפי, פשוט בלי הכנה לראות מה קורה. אמרו שאני אישית לא כך אוהב את זה. או שאפשר לנסות לקבוע ליום אחר, אם אתם רוצים בסוף השבוע או משהו כזה, לנסות להמשיך מאיפה שאנחנו נוצרים. מה, עד שסוף... ערן, מה אתה מעדיף? אני לא יודע. זאת אומרת, דבר ראשון זה כנראה באשמתי, כי אני... היית חולה, אתה לא יכול לומר שזה באשמתך. כן, כי הייתי חולה וכנראה פספסתי את זה שאמרתם שאתם פשוט רוצים להמשיך הלאה, או שזה לא נקלט אצלי כמו שצריך. אתם רוצים... זה שאנחנו רוצים להילחם בבוסית סתם אם יש לנו ברירה אחרת? שלא תרצו להמשיך להסתכל מסביב. אפילו הייתה לנו תוכנית בריחה. למה? אין לנו שום ידע על משהו שצריך שם לגמור. כשאתה אומר את זה עכשיו זה נשמע מאוד הגיוני ואתה צודק. חוץ מזה שגם אנחנו, כל הספלים שלנו, אני לא יודע מה איתכם, אבל אני נשארו לי מעט מאוד משאבים ואני חושב שגם לכם. נכון. אפשר להיות קצת רייג'. נשארה לי יכולת בריחה, בשביל כולנו, לא רק בשביל שיר, בשביל כולנו יש לי יכולת בריחה. זה מה ששמרתי. נשארו לי כאן עוד שתי טיפות של רייג'. אתם רוצים לרדת למטה ולראות מה קורה? אתה תהנה, אם תעשה את זה אינגיטרה. אני לא יודע, אני פעם אחת ניסיתי לעשות לייב מבוך לפי הטבלאות בדנג'ן מאסטרס גייד, and it was silly and hectic and I said I wouldn't do it again. זה לא אותו הדבר. אתה רוצה לנסות חצי שעה ואם לא תהנה נבטל? אוקיי, בוא נראה. אוקיי, אז נחכה שנייה שאלון יחזור עם הקפה. כן, בינתיים זה יותר לך זמן להכין את כל הקומה בשלמותה. למה רגנר ישן? רגנר לא באמת ישן. או אמר טוב, זהו, אני בינתיים תופס מנוחה. אני אסביר, שיר הסביר על זה שהיא טובה בלשכנע אנשים אחרי שרגנר אמר, כן, שיר אומרת בדיוק את מה שאני חושב, איך היא רימתה את אברוס בשחמט, ואז היא הצחיק את רגנר, אז הבאנו לו הייל, ובתורת הבאנו לו את ההייל עם סמי השינה בפנים, אז הוא נרדם. כן, זה די מסכם את כל זה. הם סמי השינה סופר חזקים, כי בכל זאת... כן, אנחנו לא יודעים איך הגיעו לנו סמי שינה להייל, אבל מסתבר שהיו שם. כן, מסתבר. לא, אבל כן פספסת אחלה של רול פליי על מהו טוב ורע ואתיקה. כן. ועל זה שזה לא בסדר רק לציית לפקודות. דיון שלם על ציות לפקודות. אני עדיין מצפה בפקודים שלי לציית לפקודות שלי, אבל בסדר. אני רוצה לומר שנראה לי שדום קראון הוא... פיגר רציני במבוך, כי יש עוד, כי הוא נמצא בהקריחה. כן. את יכולה לצפות מהם מהנתינים שלך ש... זה לא דום קראון, ההוב גובלין עם החרב שם? תן לי רגע להסתכל. יש שאלה גדולה בצד אפילו. לא, זה לא הוב גובלין. זה לא הוב גובלין? על מה אתה מדבר? אתה לא מזהה את הצבע, את האף, את השריון? אתה בטוח שזה לא הוב גובלין? זה לא הוב גובלין. מה זה? זה גיף. זה גיף. השריון צריך להגיד לך את הכל. שאני לא זוכר איך השריונות של גיף נראים. יש להם שריון מאוד ייחודי. It's a very distinctive armor. השריון של גיף לא אמור, אתה יודע, להשתנות כזה, אתה יודע, עם צבעים או משהו, או לזוז? הוא עשוי, אני חושב שהוא עשוי מסוג של גרסה שלהם של דמאסקס סטיל קסומה או משהו כזה, ויש לו השתקפויות מאוד מגניבות, אם מישהו ראה את הפתיחה של בלדורס גייט 3. כן, אתה יודע למה? כי זה גיף. זה גיף. שחר, איפה אתה שאני יכול לחנוק אותך? אתה לא רואה, הוא נמצא מעל כמה גורדי שחקים. אני בערפל, אלון באמצע רחוב סואן, אתה באיטרופי, ושחר מעל כמה גורדי שחקים. אין לך סתם נמצאת בחדר לבן עם שטיח מרחף. אני בבגדד שטיח של הרדין. זה שטיח של הרדין. כן. איפשהו שם יש אלאדין שתקוע באמצע שום מקום. לקחתם לו את השטיח. אוקיי, בסדר, הוא ישרוד במדבר, יש לו קוף. בואו ננסה את זה. You could have said that you pulled the rug out of his feet. אלון, לא היית פה, לא שמעת. ערן ינסה איזה חצי שעה לראות אם הוא נהנה לעשות ווינגיט, ואם כן נמשיך, אם לא נעצור. אוקיי, הכל שחור לבן. זהו, התאורה פה. איך שהשלב בנוי, הוא נראה מאוד מואר, אבל כמובן יש פה חושך מוחלט. אז נראה לי שמה שאולי יעבוד הכי טוב, זה אם נשים אותו... אתה אומר חושך מוחלט, אבל לאבריל אין בכלל ראייה. למה לאבריל אין ראייה? יש לה דארק ויז'ן, בפרוטה היא טוקן. יש לה דארק ויז'ן, לא, תחצי רק על אבריל. הנה, החזרתי את הדים ויז'ן. ונראה לי באמת נעשה קצת דייליט. אני מאוד אוהב שזה שחור לבן ממש. כן, כי זה דארק ויז'ן, אתה רואה שחור לבן. טוב, באמת שאולי אחרי שירדנו קומה אולי שווה שננוח קצת? כן. לשעה לפחות? אוקיי, שעה מנוחה. על המדרגות? כן, בסוף המדרגות זה נוח, אפשר לשבת עליהן, לדבר, לדסקס. תגידו, זה לא ערב, אי אפשר כבר לעשות long rest וזהו? לא, אתה יכול לפתוח את הטיימר, הוא נשתדל שהוא יעבור בזמן אמת, עכשיו 3 אחר הצהריים. וואו, זה מרגיש כאילו זה ערב. זה מרגיש כאילו עברו שבועיים, אה? כן, ממש. זה מה שקורה כשאתה בטיל מצור. הזמן רק נמשך ונמשך ונמשך ועוד באים. יש שם כל כך הרבה זמן והזמן לא זז, הקרב מתמשך. אני מבין שזה לא המצור הראשון שלך. לא, זה כן, פשוט קראתי עליהם. קראתי את הספר הנהדר על המצור בעיר הכחולה שעל הערים האפורים. כן, זה הספר האהוב עליי. ספר נהדר. אוקיי, אז אני כן אגיד לכם שכשאתם מגיעים לפה, אתם יכולים כבר לראות, כשאתם יורדים במדרגות, אתם יכולים לראות שהאזור קצת מתבהר, יש אור שמגיע מלמטה, וכשאתם מגיעים למטה, יש באמת כל המקום מואר באור עדין כזה, לאנשים מודרניים זה יראה כמו איזה אור פלורוסנט חלש, לא נראה שהוא מגיע מאיפשהו, פשוט המקום פה מואר מספיק. מגניב. יש אישור לשורט רסט ערן? כן. לוקחים שורט רסט, בוא נזיז זה שעה קדימה. סבבה, אז נלחץ פה. שורט רסט. נעשה רול דייס, כן. כן, כמה שאתם רוצים. אתם רואים משהו? כי אצלי כתוב Game Paused ואני רואה רק אפור. זה אמור להתעדכן. משום מה הוא לא משך אותך. ארבע, נשתמש בעוד אחד, כן, כי זה יתחדש. סבבה. נשתמש בה Arcane Recovery. God, Arcane Recovery זה הדבר. נשאיר תמיר פה 2, סבבה. אלא אם את רוצה, את מוזמנת לעשות לעצמך שורטרסט. אין לך בחירה מדי 12 או משהו אחר, לי יש בחירה כי אני מולטיקלאס. לא הבנתי למה יש בכלל את האופציה לבחור, אני כזה מעניין מה יש פה. זה מגלגל אותם אבל אחד-אחד, כן? כן, כשלוחצת על שורט רסט אז הוא שאל אותך כמה את רוצה ואומר לך את העדכון תוך כדי. אפשר לגלגל פה רק אחד-אחד. החזרתי לעצמי. שמים רמה 3! אוקיי, אני כן אנסה לארגן משהו נחמד תוך כדי. אונה, תראו כמה אלה מגלגלת ביחס אלינו. איבדתי הרבה נקודות. כן. כאילו ברברית. כן, ויש לה דיש. יש לה דיש. תזכרי רק חצי. אני עדיין אוהב זה שלאלה ולשיר יש את אותו בונוס לקונסטיטושן סייב. כשלה זה טבעי. אני עשיתי ריקובר ל-45 HP ועדיין אין לי חיים מלאים. ראית כמה אלה עשתה? עשיתי 22. גם לי המקום מאוד גלגול. הייתי יכולה לעשות עוד אחד אם רצית, אבל כאילו זה נראה לי מספיק. 88, פי! וואו. והיא לא בפול. הייתי על איזה 30. אני הייתי צריך 33 בשביל להיות פול. כן, אתה לא נפגעת. 22 נפגעתי. כן, אבל אני הגלאס קאנון של הקבוצה הזאת. כאילו אני נפגע זה סכנה. כן, יש לנו גלאס קאנון, יש לנו מטל קאנון, יש לנו מטל בומבארד ויש לנו דוורפן קראשר. זה מה שיש לנו. אוקיי, אז שנמשיך או שנמשיך לפטפט כאן על המדרגות? אנחנו נמשיך ברגע שהשעון המסתובב ותחתית המסך יפסיק להתקיים. עד אז נדבר פילוסופיה. אני לא יודע על איזה שעונות מדברת שיר, אני לא... זה מטאפורה שאומרת ש... בגדול אומרת שצריך לעצור ולחשוב לפעמים לפני שפועלים. זה יפה שאת אומרת את זה שיר. למה זה מפחיד? רגע, שנייה. אוקיי. רגנר הוא הראשון שצועד לתוך החדר הזה. דבר ראשון, הדברים הברורים פה זה שיש פה 4 עמודי אבן שמחזיקים את התקרה 35 פיט מעליכם. היא כיפתית כזאת עם קורי עכביש, וחוץ מזה יש 3 יציאות צפונה, דרומה ומזרחה, וליד היציאות הצפוניות והדרומיות יש ליד כל אחד מהם 2 פסלים בגובה של 12 פיט שאתם כבר מזהים בתור הלסטר בלקלוק. כל הזקן העצום שלו מתפזר ונראה שהוא מסתכל קדימה במבט מאיים. יש גם 2 מיינקארטס שנראה שהן קצת חלודות וישנות. כן, מיינקארטס. מיין. לא מיין. עגלות של מיכן. כן. ברגע שרגנר נכנס לתוך החדר, אתם שומעים קול שמגיע מלמעלה או מהצד, לא בדיוק ברור מאיפה הוא, אבל הוא מדבר בקומן, אחרי כמה מילים אתם כבר מזהים שזה נשמע בדיוק כמו המנהל של הבית ספר בקומה 9, שאומר לכם, ברוכים הבאים למסלול המכשולים, נא להניח את כל הנשקים ואת כל החפצים הקצועים שלכם בתוך העגלות לשמירה על ביטחונכם, אולי אתם לא תצטרכו אותם, קדימה, הזמן יקר. מה? אני חושבת שטעינו בדרך. לא, אני חושבת שזה מסלול מכשולים של אלסטר, קדימה, זה יהיה כיף. אוקיי, באופן אישי אני לא אוהב להיפרד מהנשקים והציוד שלי, זה די מה שאני עושה. יש מישהו לדבר איתו? הוא אמר שאנחנו לא צריכים אותם, הוא לא אמר שאסור לנו לקחת אותם, נכון? ערן, השם של הקומה הזאת אני אכתוב מסלול המכשולים. של אלסטר. לא הולך כבר את זה ברשימה של הקומות? העניין הוא אבל כזה, אם אנחנו נשאר עם הנשקים ועם הציוד, יכול להיות שאז יפעלו יותר מלכודות, או שמשהו יתקוף אותנו בגלל זה. אוקיי. זה קומה הבאה, זה מבוך הקריסטלים. אבל אני לא רוצה ממש להוריד את השריון שלי ממני. רגע, אנחנו בקומה 15? אתה בקומה 15. למה קומה 14 רשום משבט של אלפים אפלים? פאקינג שיקרו לנו. או שכתבת זה לא נכון. או שהם כבר לא שם. אני גם לא רוצה לעשות את זה, אבל... אתם מצאתם שני שבטים של אלפים אפלים דרך אגב. אני גם לא רוצה לעשות את זה, אבל זה הקול של מנהל הקומה הזאת. עכשיו, יכול להיות שזו מלכודת, כל העניין הזה, כדי שמישהו ירצה שניפטר מכל החפצים והשריון כדי להילחם בנו, או שזה בעצם סוג של מבחן שמנהל כל המקום הזה עשה, ואם זה אכן האופציה השנייה, אז כנראה יהיה חכם לא ליפול למלכודת ולהקשיב למה שהוא אומר. אוקיי, רעיון, אפשרות ביניים, נשים את החפצים בתוך הפורטבל הול, ואז הם לא עלינו. כן. אבל אז אתה מחזיק את הפורטבל הול, או שאתה משאיר אותו פה. אני חושב שיש משהו לוקה בהיגיון הזה. למה? אם אנחנו לוקחים, החפצים לא עלינו חוץ מזה. עדיין יש... זה יכול להיות שרק אחד ייכשל בזה. זה יהיה כמו להגיד... אוקיי, אני שם את הנשק שלי בתיק, ואז הוא לא עליי, אבל הוא כן עליך, הוא נמצא בתוך התיק. אבל הוא לא עליך, הוא נמצא בממד אחר. אבל הוא אמר להניח את החפצים שלנו בהגלה. שאתה נושא את הפתח שלו אליך, זה כמו שאתה, זה ערך לתיק שאתה לוקח. זה לא, אוקיי, הקסם לא יודע אם זה בממד אחר או לא. חברים, בואו נעשה את זה ככה. רגנר... יש לך מספיק מתכת פה כדי להכין לי שריון חדש שהוא לא קסום? ממלחש פבריקייט שלך? אני מסתכל מסביב. מה יש כאן? הפסלים, מה הם בנויים? אל תרוס את הפסלים, כבר מהעגלה אם אתה יכול לעשות את זה. מהעגלות עצמן? זה אפשרי? העגלות הן בנויות מעץ, חבקי ברזל, יש להם גלגלים וצירים מברזל. האם יש מספיק ברזל בשביל האף פלייט? לא, לא, זה צריך יותר מזה, זה צריך לפחות פי 2. אני יכולה ללכת בלי שריון, אבל אז אני אבקש מאברוס לפחות להטיע עליי את הלחש של המגן של השריון שלו. אברוס, עשית דיטקט מג'יק לראות אם יש כאן משהו קסום? אני אעשה. אני עושה דיטקט מג'יק. אתה עושה דיטקט מג'יק, בוא נעביר 10 דקות קדימה. טיק טיק. אוקיי, דבר ראשון, על העמודים יש אורה של Conjuration. על הפסלים, שני הצפוניים ושני הדרומיים, יש אורה של Transmutation. וזה קצת מוזר, אבל כן, על העגלות, על המיינקארטס, יש אורה של Abjuration. זאת אומרת, you didn't expect it, אבל כן. ב5 דקות מתוך זה שיר מורידה את השריון שלה, האמת זה דקה לוקח לה. שור, רגנר גם יוריד את השריון שלו, הוא לא אוהב את זה, אבל אלה החוקים של המקום. תניח את כל החפצים הקסומים שם. אתה רוצה שאני אטיל עליך מייג' ארמור? שור, זה לא... רגע, יודע מה? בוא נחכה עם זה אם יהיה קרב. אתה לא רוצה שאני... קרב זה לוקח לי אקשן. מה זה אקשן? אני רוצה מייג'ר. זה לוקח לו זמן. זה לוקח לי זמן. זמן יקר בקרב. אוקיי, אתה יכול לעשות את זה. אמרו את החפצים, לא אמרו דברים שהם לא מוחשים. אוקיי. אז אני מטיל 2 מייג' ארמור מהשרביט. אוקיי. אבריל, את גם רוצה? אבריל לא צריכה, אבריל יש לה הגנה טבעית, נכון? האמת שאני הולכת להוריד חלק מהציוד שלי שנותן לי הגנה. מה את מורידה? את ה-Bracers of Defense. אני רק אזכיר לאלון מה יקרה אם אברוס מוריד את ההדבנד. מה יקרה? למה, הוא כבר עשו לעצמם את ה... עשו לי גרייטר. כן? עשו כבר את זה? כן, יש את זה למר... רגנר עשה. רגנר, הורדנו 500 זהב. אוקיי. איי, 59 HP פתאום. אתה מתרפא תימלא. טוב, בוא נתחיל להוריד ציוד. אמר את כל החפצים הקסומים, נכון? כן. וואו. ועל שיר שם את המייג' ארמור, אז בואו נשים עליה מייג' ארמור. אבל הקטע שלי. וואו, גם ההגנה שלי תרד פלאים. כן, אצלי כל ההצלות יורדיות וה... איזה כיף של... אומייגאד, עברתי מ-22 ארמור קלאס ל-9. תהיה לך חשבון רגיל. מה? כן, רגע, ועכשיו יהיה את המייג' ארמור שיוסיף לי קצת. מה, הוא מוסף מ-13? כן. 9? כן, אבל בלי שום דבר... אתה רוצה שילד פשוט, לא קסום? לא, אסור גם נשק וכאלה. לא, אמר רק חפצים ונשקים קסומים. נכון, ערן? גם בכלל נשק לא קסומים. אתה יכול לשלוח לנו את הטקסט? אני אשלוף את זה שוב. אני לא רוצה להוריד את ההדבנד. רק את הטקסט לצ'אט אם אפשר. שנייה, אני מנסה לתפוס את זה. רגע. אתם יודעים מה? לא. אני מסרב. אתם מה? פאקי. אחד מאיתנו צריך ללכת ולראות מה קורה. לא. שיר כזה פתאום שולפת את החרב. רגע. אני לא יכולה להיפטר מהחרב הזאת. אוקיי. קודם כל זה לא להיפטר. זה רק להניח את זה כאן לצורך המסלול הזה. לא. היא יכולה להוריד את החרב. היא לא יכולה לעזוב אותה. אוי. זה בלתי אפשרי. היא כזה מפרידה את זה 3 סכינים, זורקת את כולם, ואז הוא פתח את היד, אתה רואה? הם פה. תנסה רגע לשים אותם בעגלה. לא, הם לא חושב שחוזרים אוטומטיים, פשוט ברגע שהם עוזבים את היד של שיר, זה מתחיל להרגיש כאילו אחד משהו לא טוב. היא הפרידה אותם לסכינים כי זה האפקט של הסכינים. ערן, סכין חוזרת שאתה זורק אותה. כזה, כן, כן. אבל ברגע ש... אבל כן, לא, אם אתה משתמש בזה כהתקפה, כמת, זאת אומרת, הנה מטרה, סכין? זו הייתה זה, היא שולטתי לה את שלושתם על המדורות. אבל אם שיר עוזבת אחד מהם, או כולם, או חלק כלשהו של זה, היא מתחילה להרגיש לא טוב. אני לא יכולה להיפטר מזה. והוא אמר, נשקים לא שריונות, אפשר, אתה יכול לקחת מגן. רגע. Welcome to the place. All weapon and magic items in the cards for safekeeping. You won't need them. Hurry. Time is running out. אני חושב שצריך... יכול להיות שהתחיל הזמן שלנו מרגע שנכנסו לקומה? כנראה, בגלל זה אנחנו צריכים למהר. בואו פשוט נצא לדרך. אוקיי. עברוס. עדיף או שכולם יורידו את הכל, או שכולם יישארו עם הכל. אם אחד לא יקשיב לחוקים, כנראה שזה יפגע בכולנו בכל מקרה. טוב, אז אני לא מסוגלת להקשיב להם. אני ממש נחלש אם אני מוריד את הכתר. אני לא יכולה. כולנו נחלשים אם אין לנו את הדברים שלנו, אבל אני חושב שצריך להיצמד לחוקים של המקום. זה לפחות התחושה שלי. אם אתם רוצים, רק אני אהיה עם החרב הקסומה שלי יכולה להוריד, וכל השאר אני לא אהיה איתם. אוקיי. את לא יכולה להוריד את זה? שימי את זה רגע בעגלה. לא. למה לא? לא, אני לא רוצה. אוקיי, אז זה לא שאת לא יכולה, זה שאת לא רוצה, שיר. לא, אתה לא מבין. אני לא רוצה. אני מבין שאת לא רוצה, אבל... לא, לא, תבין מעבר לזה, רגנר. מעבר למילים אני לא רוצה. אברוס, תיאור בהיסטוריה על חפצים קסומים שאתה לא רוצה להיפטר מהם, בבקשה. אוקיי, אני חושב שהבנתי מה הבעיה. ערן? כן? האם אני יודע אם הנשק שיש לשיר הוא מקולל? גלגל? רליג'ן או ארקנה? לפי איך שמתארת את זה נשמע שהוא מקולל. רליג'ן או ארקנה. רליג'ן או ארקנה. אני רק מזכיר לך שפעם כשעשית רימוב קרס היא הפסיקה הטולמנט אליו. כשעשית עליה. כן, אני צריך לבדוק אם עדיין יש לי את הרימוב קרס. רגע, שנייה נגלגל. אמרנו רליג'ן. או ארקנה. כן, אבל רליג'ן יש לי יותר. לא, אבל זה נראה לי תוצאה טובה. ממה ששיר אמרה לכם, שהיא שליחה של מלכת האורבים ומחפשת חפץ מסוים שקשור אליה. כמה שיר סיפרה להם על החזיונות שהיא ראתה? היא מספרת להם תמיד, והיא אומרת גם לאב... על החזיונות של החרב? כן. היא לא אמרה כלום. על החזיונות של העוני היא אמרה מלא. אוקיי. אז אתה יודע ש... זאת אומרת, אתה יודע שזה... זה לפחות חלק ממה שהיא מחפשת, ובתור חפץ שקשור למלכת העורבים, אז מה שהוא כנראה מייצג זה כוח של מוות. לא בצורה הנקרומנטית המגעילה, אלא בצורה ה... the finality of it. והוא מאוד מיוחד, והוא... כנראה שאתה מסיק, אתה יכול להסיק את זה, אתה יכול להסיק את זה כנראה מהלהט של שיר, להסיק אותו ולשחזר אותו כמו שצריך, שהקשר אליו מאוד חזק, הקשר שהוא מייצר הוא הרבה יותר מעבר לאטונמנט סטנדרטי של חפץ קסום. הבנתי, אבל אוקיי, אין לי רימוב קרס מוכן. אוקיי, שיר, אני אעזור לך. אני מתקרב לשיר ופשוט לוקח ממנה את הנשק. לא, רגנר, זה לא באמת עובד, אתה מתנגד לך, אתה יודע, אתה רוצה לזרוק את האתלטיקס שלך או משהו. שור. הנה, שיר מתרחקת ממך ואתה מצליח. לא, רגנר. אז שיר מתנגדת, אבל הוא פשוט תולש לך את זה מהיד, זה כבר מתחיל להרגיש כאילו אכלת לו משהו לא טוב לאורך הצהריים. אני שם את זה בעגלה, זה עושה משהו? לא, פשוט זה כרגע במצב לונגסורד אני מניח. כן. אז פשוט, היא חרב ארוכה, אבל היא נראית שחורה, ואתה פשוט מניח את זה קלינג קלינג בתוך... אתה רואה ש... אני חושב שאתה כבר רואה ששיר מתחילה להחביר. רגנר, ובפשוט זוז לי מהדרך. אני חושב ששיר תגלגל קונסטיטושן סייב. אוי לא, אין לי רימוב קרס מוכן. רגע! היא מרגישה את זה עולה בוושת, אבל מצליחה להחזיק את האורך הצהריים בפנים. לא, היא לא מחזיקה אותה בפנים, היא מוציאה את זה על רגנר. אוי, לא, הוא מתחמק מזה. כן, אז מה שקורה, בגלל שיש לה עדיין קונסטיטושן סבבה, היא סוג של משתעלת עליך וקצת רוק יצא החוצה, והחלטה שלכם איך זה מתרגם. פשוט מנקה את זה ואומר, טוב, אין לנו זמן לשתות, הזמן שלנו אוזל, והוא... מנסה לגרור את שיר קדימה. אתה מנסה להרוג אותה? לא, רגנר. לא מנסה להרע. אם נעשה זה... חשוב, לסיכוי. גלגל אתלטיקס. שור. דם. כנראה שמשהו כאן לא הולך טוב. כן, שיר מנסה ככה, אתה רואה לנסה ככה לגשת חזרה לחרב, אבל רגנר פשוט גורר אותה עד המסדרון. רגנר, תעזוב אותי, יש מבזבז את הדיימנשן דור. פיין, אני אעזב אותה. יופי, היא רצה חזרה להרים. לא. זה בלתי אפשרי. אז אם יש בעיה, משהו בעייתי, לפחות רק אני אפגע. חבל שאני לא לוקח את הדברים האחרים שלי שמגנים עליי. אז כל שאר הדברים השארתם בעגלות. כן. מה שקורה שם זה שאתם הולכים מסדרון, רגנר מתפרץ ומורד למסדרון. דרך אגב, הרוטייטינג עובד יותר טוב אני חושב עכשיו, אז אפשר פשוט לכוון ולסובב. כשאתה הולך, התפיסה הבלתי רגילה שלך קולטת שמשהו בדיוק איפה שאתה בדיוק עוצר, משהו לא בסדר ברצפה לפניך. אוקיי. אתה קולט את זה. אוקיי, האם זה רק במשבצת לפניי, או שזה גם במשבצת לידה? 10 על 10 פיט. אתה רואה שהרצפה היא קצת אופסט. אני מסמן לעצור. אני חושב שיש כאן מלכודת מקדימה. כן, פרספשן 19. מה אתה רואה? What do your dwarf eyes see? תסתכלו על הרצפה כאן, 10 על 10 פיט. משהו כאן לא בסדר. מישהו כאן יכול לבדוק מלכודות? אני יכולה ללכת לתוכן. אוקיי, חוץ מזה? אני אסתכל, טוב, אני מנסה להסתכל, אני לא מומחה בזה. גלגל investigation. צריך עזרה? שור, אני אשמח... גלגל ביתרון. זה יתרון? כן, אתה עושה aid action. כן, כן. אתה גם רואה את זה, מה שהוא... זאת אומרת, זה הרצפה פה נעשתה, נחצבה ולוטשה בדיוק גרמדי, אבל אתה קולט שבאמת יש פה איזה אופסט בקושי נראה, ואתה מסוגל לקלוט את המנגנונים בשתי הקצוות של המסדרון, נחבאים לתוך הקירות כמעט בלתי נראים, ו-This is a pet trap. מישהו ידרוך על זה יותר מחתול ויפול פנימה. אבריל, את רוצה לקפוץ לצד השני ולמשוך אותנו עם חבל בזמן שאנחנו קופצים כדי שלא נחליק? אוקיי. אוקיי. יאללה, רגע נרזוז כדי שתוכל לרוץ ולקפוץ. איפה זה בדיוק? איפה שממש עמדת קודם? 10 על 10. כאן זה מתחיל. אוקיי. צריכה לקפוץ אחד מתחת. כאילו שניים מתחת. לאיפה שהמסדרון נפתח. אז אני רצה מאיפה שאני עומדת. רצה מאיפה שאני עומדת וקופצת מעל זה. זה אמור להיות ככה, משהו כזה. כן. רצת 10 פיט. אתם יכולים לצייר? אתם רוצים? אני חושב שאתם יכולים לצייר. כן, הנה. היא רצת 10 פיט שלה. פשוט מסמנת, מגלגלת על זה משהו. לא, זה 2 פיט קפיצה ולעבריל יש מספיק אתלטיקה. אז... ואבריל, אני מניח עכשיו עוזרת לנו עם חבל לקפוץ, אנחנו צריכים לגלגל. זורק לצד השני. איך זה עובד? זאת אומרת, אין משהו באמת לקשור את זה לכאן. מי מחזיק את זה מצד השני? לא, לא, היא מחזיקה חבל. תקשיב, היא מחזיקה את החבל, אנחנו רצים, קופצים עם החבל, והיא פשוט מושכת את זה מהר, כך שאם אנחנו לא קופצים מספיק רחוק, אנחנו עפים לרצפה אליה. היא צריכה לצעוד צעד אחד למטה או משהו כזה, אבל כן. אוקיי, אז אני רוצה שאבר רוצה לגלגל אתלטיקה. אתלטיקה או אקרובטיקה? אתלטיקה. הוא מקבל יתרון על זה? יתרון כי אני מושכת וזה נותן לו עוד כוח? לא. 11! אני מקווה שזה מוריד את הדיסי. כן, אני חושב שאברוס פשוט ככה קופץ והוא נוחת ממש על הקצה ואתם רואים שאתה מרגיש את הרצפה קצת אבל אברים משכת אותך קדימה. Thank God. טוב, זורקת שוב את החבל, מי הבא? גם, אתלטיקה. נראה. 6. למה אני לא מזיר? שיר נוחתת על המשבצת האחרונה, הרצפה נפתחת מתחתיה, והיא, אני מניח, פשוט נופלת, תזכיר לי מה בדיוק העומק של הדבר הזה? כן. אני מניח שאבריל מקצר את החבל כל הזמן? זהו, אז היא נופלת 10 פיט לפני שהחבל פשוט נתפס, ואבריל מסוגלת כנראה למשוך את החזרה, אבל הבור פתוח עכשיו. מצאתי את הבור. והוא נראה ריק. זאת אומרת, הוא 40 פיט לעומק, ופשוט בור של אבן. אני לא רואה שום דבר שמסתכלת למטה, מעניין? טוב, יאללה. כנראה שאף אחד לא נופל בזה. מזהה משהו? מה? הדיטקט מג'יק מזהה משהו? זאת שאלה מעניינת. האם הדיטקט מג'יק מזהה משהו? כן. כן הוא כן. הרצפה, אתה רואה שעל הרצפה כתוב משהו בכתב שהוא בכוונה נועד לסרבל את מי שמנסה לקרוא אותו, אבל זה abjuration. הבנתי. אוקיי, יש שם איזה משהו למטה. זה בסדר, מקסימום ניפול בזה אחר כך. תגידו, כולכם רואים את הספאם הזה כל פעם שאני עושה unequipped? לא. לא, זה רק אצלך ואצלי. אני לא יודע, אתה יכול לחפות זה אצלך. טוב, אני פותח את הדלת. שנייה, כשאתם מסתובבים פה בחדר, כל פעם שאתם דורכים, כל צעד שאתם עושים, אתם עושים כזה קלק קלק, קלק קלק קלק, כאילו הנעליים שלכם פתאום נעלי סטפס. מישהו רוצה לרקוד, אפשר לעשות את זה אחר כך, בואו נפתח את הדלת. רק רגע... לא, סליחה. לא, אין שום דבר קסום בתחתית הבור, אברוס לא רואה את זה, זה בור אחר ממה שחשבתי. והוא נראה ריק. אוקיי. אמרת גם 40 פיט עומק, דיטקט מג'יק לא הגיע לשם. לא, סליחה, זה 20 פיט. אבל כן, אתה לא רואה משהו מעניין בבור הזה. אין שום דבר קסום, יאללה. שיר, פותח את הדלת. אוקיי, תפתח את הדלת. יש פה הרבה משהו, יש פה בור ענק. אוקיי, בואו נראה מה יש בחדר הזה. דבר ראשון, החדר הזה הוא קצת קטן יותר מהחדר הגדול שהייתם בקודם, הרצפה בגובה של 20 פיט, גם כיפה, ויש היציאות מזרחה ומערבה, יש קשת בגובה של 15 פיט. חוץ מזה אתם רואים פה התחלה של איזשהו בקע עצום ברצפה, ואתם כבר מסוגלים לראות הילה כתומה יוצאת ממנו, וכבר אתם יכולים להרגיש את החום. כמו שאתם לא רואים בדיוק מאיפה זה מגיע, יש פה שני פסלים שאתם יכולים לראות, שניהם עשויים מברזל ונראים כמו מיינד פליירס עם טנטקלס בחוץ. מעניין, בוא ניכנס. טוב, כשאברוס מסתכל יש Abjuration ו-Evocation סביב שניהם, ובגלל ששיר עברה שם קודם אז אני רוצה שתבצע Intelligence Saving Throw. Intelligence Saving Throw שלי הרבה יותר גבוה מה Strength Saving Throw שלי. באחד. ברגע ששיר מגיעה לפה, אתם רואים אותה, היא פשוט מסתובבת לכיוון הפסל הזה ומתחילה, ופשוט הולכת לכיוונו. שיר? אתה יכול להוריד את הפאוז? רגע, אני רוצה לעשות את זה. בואו נשמור את ה-convenient effect בצד. וכן, היא הולכת לכיוון הפסל, ואתם רואים אותה שהיא קצת ככה, היא מגיעה לפסל, שתרגיש חופשי לעצור אותי מתי שאתם רוצים, או לעצור את שיר, והיא ניגשת לכיוון הפסל, נעמדת מתחתיו, מסתובבת ככה עם הגב אליו, מתחילה לדחוף את הראש שלה בין הטנטקלס. לא, לא, לא! אני... רגנר שעומד מאחוריה, הוא פשוט יתפוס אותה וימשוך אותה אחורה. מה את עושה? מושכים אותה. איזה יפה. זהו, הדברים שהם מושכים את שיר החוצה, היא קצת חוזרת לעצמה יותר, וכזה... שיר מודעת לזה? זאת אומרת, לפני רגע, רצית לשים את הראש שלך בתוך הטנטקלס של הפסל הזה, וזה נראה לך הגיוני לחלוטין. אתם מכירים את זה שאתם מכריחים לעשות משהו עם קסמים? רגנר, Intelligence Save, בבקשה. אותו דבר פה. בדיוק איפה שרגנר עומד זה התחיל. תהיו מוכנים לתפוס אותו. אבריל, בואי, צריך להיות מוכנים לתפוס את רגנר, הכי קשה לתפוס אותו. גם אתה ככה, אתה רואה את הפסל הזה מצפון וכזה, אולי נדחוף את הראש שלי ונתן את הקלצ'ר. אבריל, תקל אבריל. תקל הם. תקל. אז אני רוצה שאבריל ורגנר יגלו אתלטיקס. מה אומר? ורגנר? אני מגלגל. מה? מגלגל, אתלטיקס. אוקיי, הבנו, 22, בסדר. ציפיתי שיפתח לי החלון כמו בדקס ובקון ובאלה. רגנר, אתלטיקס. אתלטיקס? וואו, יש לי גלגל הגבוה. לא, זה אקרובטיקס. כן, אברי פשוט משכת אותך החוצה ורואה שאתה משתחרר מהדבר הזה. גם, למה לכל אוחות רציתי לשים את הראש שלי בין הטנטקל של הדבר הזה? זה כשעומדים פה זה מתחיל. כן, בואו נתרחק מהדבר הזה. רגנר, Intelligence Save. עוד פעם? טוב, עכשיו אנחנו... אוקיי, אני רואה משהו על הרצפה, על השבילים... לא, אתה רואה רק את ההילות קסם משני הפסלים, ותגלגל אינטליג'נס למען האמת. סייב? לא, אינטליג'נס רגיל. סתם אינטליג'נס? כן, רגנר, אתם רואים אותו גם, הוא פשוט עובר איזושהי נקודה בחדר, ואז הוא פשוט עוצר, מסתובב לכיוון הפסל ומתחיל ללכת לכיוונו. שיר שהוא מנסה לתפוס אותו. ואומרת, אבריל, תעזרי, אני עוזרת לך, קדימה, בואו נעשה את זה. מושכים את רגנר. למה זה מופיע ככה? אוקיי. אוקיי. אז אתה רואה שברגע שהוא עובר נקודה מסוימת בחדר, כנראה איפשהו בין הפסלים. אוקיי. אני אצטרך לעבור לכאן בלי להיפגע, נראה לי. גם אתם. יש שם דלת, בוא נראה שם. כן, יש שם דלת, ואם אנחנו נרצה אני אוכל לשגר אותנו לפה. כשאתם מתקרבים לבקע הזה, אתם כבר מתחילים להרגיש ממש את החום. קדימה. ואני אעשה כזה. זה ברגע שאנחנו עוברים את האזור, לא? כן, כשאתם עוברים לידו, אתם מתקרבים אליו, אתם מרגישים שפשוט חום בוקע מבפנים, ואתם יכולים לראות מתחתכם 30 פיט העומק של הבקע הזה, פשוט זורמת מגמה. רייט. רייט. אחריי. בטח ישיר לגיהנום. אחריו. הנה. מצאתי עוד מגמה. רגנר, די לרוץ! הוא רץ. רגנר, אתה הכי איתי פה, תפסיק לרוץ לפני כולם. זה לא אפשרי. זה לא הגיוני, אתה גמד. תפסיק פאקינג לרוץ. ואתה הכי איתי. גמד איתי, לא סתם גמד. דברי לי גמדה מהירה. אין זמן, אתם לא שומעים, הוא אמר שהזמן נגמר. הבקע פה גם נראה כאילו הוא קרה דרך החדר הזה. הכל פה מואר יפה מאוד מהמגמה מבעבעת 30 פיט מתחתיך, ואתה רואה למטה יש כל מיני יצורים שמשחקים במגמה כמו הם היו ילדים בבריכת נו מים, כדורים. קול. קול. בוא נראה מתי אפשר להדביק אותו. אוקיי. אני מנחה שעכשיו... והם נראים, חלקם נראים כמו איזה סוג של אלמנטלס, מין כאלה יצורים מחונפים עם פיצ'רס מוגזמים, אבל חלק נראים פשוט כמו ילדים עם לבושים... לא, אירועים לחלוטין, עם שיער מטולטל אדמוני, שאתם לא כבר ראיתם כאלו. אוקיי, למטה או למעלה? אם ראינו כאלו, אתה יכול לומר לנו מה הם? אני מנסה לשלוף את זה. הגמדים האלה נראה לי מהקומה... זוכר שמהקומה למעלה שהיה ילדים כאלה? ליד זה... אלה הבנתי, כן. הגמדי אש, מה שאמרת. לא, לא גמדי אש. נפחים. זה אמור לעבוד? זה אמור לעבוד. אלה. אלה שנלחמנו בהם. רגע, ואני חושב שככה נראים היצורים האחרים, יש חופן מכל אחד. טוב, בוא נתעלם מהם. הם מכוערים. אל תעליבי אותם מבריל. וכשאתם מסתכלים מעבר, במיוחד שאתם הולכים שם, אתם רואים את החבר'ה האלה, מסתכלים לכיוונכם. שלום, ושרום שלך הלכת. ואז הילדים מתחילים לטפס, אבל האחרים יכולים לעוף. בואו נתעלם מהם. שנייה. אין לי עדיין את החבר'ה האלה, בואו פשוט נכניס אותם איך שהם. אני צריך רגע לסמן את הטוקנס שלהם. אלמנטלס. מספיק רגנר כעס כשהשתמשתי בגופות שלהם בתור כרית חימום. אין לי כוח להילחם בהם שוב. זה אלה שעוברים דרך קירות? אני חושבת שכן. אוח, שונאת אותם. קוראים שרגנר יכול לטפל בהם ברגע עם ספיריט גארדיאנס, אבל זה סתם בזבוז של לחש. בוא נמשיך. אבל החרב שלי לא... החרב שלו פה. כן. היא לא יעילה עבורם, אבל היא גם לא פה. בדיוק. נראה לי שזה המקום הלא נכון, הוא אמר שלא נצטרך את הנשקים. אלא אם כן הנזק הזה לא נראה לכם חלק טבעי מהתקומה. או שאנחנו פשוט צריכים לברוח מכאן מהר יותר מכפי שהם יכולים לתפוס אותנו. אבל רגנר, אתה לא מומחה לעבודות אבן? אתה יכול להסתכל על זה לראות אם זה נראה לך חלק טבעי מהתקומה? לכל הגמדים יש היסטורי על אבנים עם אקספרטיז. לא סתם חור בזלת באדמה. כן, אבל את יכולה לראות האם הבנייה פה מתאימה לזה שיהיה את הבור הזה, או שזה משהו, או שהייתה פתאום רעידת אדמה ונוצר בקע. איך זה עובד בגלל שאתם גמדים? סטון קאנינג אומר היסטוריה על דברים, על עבודות אבן מקבלת אקספרטיז, כמו שהם צריכים זה לבדוק את עבודות האבן של הרצפה בשביל זה. זה לא משהו כמו, אני לא מכירה תרבות שמעצבת ככה, אבל יכול להיות שהיא קיימת. Stone Cunning, when you do a history check to origin of stonework. כן, אתם יכולים לגגל history check, you are considered double proficient. double proficiency? פשוט זה להוסיף עוד 4 לתוצאה, אם אין לכם proficiency. או אם אין לכם אקספרטיז. יאללה, גלגלי. מה לזרוק? היסטורי? כן, כי לדוגמה, אלה צריכה להוסיף עוד 4 לתוצאה, שזה יוצא לה 21. זה לא הוסיף הכל? לא, לא מוסיף, צריך לומר לערן. אוקיי, אז 21-14. אני באמת חושב שאבריל באמת יש לה סיבה לזהות את זה הרבה יותר טוב מאשר רגנר, כי זה נראה מאוד דומה לקומה 6, זה נראה מאוד דומה לקומה של שבט מלארקין. זה, את מזהה עיצובים מסוימים שכנראה הראו לך בספרי היסטוריה קטנה. את משוכנעת שהקומה הזאת נבנתה על ידי גמדים, נבנתה על ידי השבט שלך. הבקע הזה לא אמור להיות פה. זה לא התכנון. אם זה כן, זה היה בנוי הרבה יותר טוב. נראה לי בסוף אנחנו כן צריכים את הנשקים שלנו. כן. כמו שנאמר, let's roll. נברוח לעגלה עם הנשקים! יפ! לא עברה שעה, אז לא איבדנו הטונמנט לפחות. roll all NPCs? זהו, נגל. יאללה, גלגלי. הנה, לפחות אחד מהם גלגל אחד טבעי. גלגלתי גבוה? באמת? גלגלתי 18. לחבר'ה האלה שמירות תעופה 30. הוא רומנטי. אז הוא יכול להגיע פחות או יותר עד לכאן בדרך למעלה. הוא עדיין 15 מתחתכם. אברוס, נראה לך שזה אולי בקע למישור האש, איך שלא קוראים לזה? אני עדיף, אשמח אם תוריד לי פוסט. אני אגלגל ארקנה כדי לדעת? כן, ארקנה נשמע לי נכון, אבל תן לי רגע את הדברים האלה שצריך לוודא. גלגלת? לא, פשוט אני מחכה לך שתגיד לי אם כן או לא. כן, כן, פשוט צריך לברר משהו לגבי זה. פאק, 14. זה לזהות האם זה משהו, אם זה בקע למישור על... 14. 14. לא, 14 זה נמוך מדי. אתה לא בטוח. זה לא נראה כמו מישור האש, זה נראה פשוט כמו לבה זורמת, אבל אתה לא יכול להיות בטוח. אוקיי, לא בטוח שיר. אוקיי, רגנר, אולי אתה יודע, אתה אחרי הכל נפח מיוחד של מורדין והכל. שיר עושה דש. רגע, היא עושה דש. ודש. ודש. עליה, בוא נצא חזרה לעגלה. Back to the court! And fail. שנייה, מה הטווח של זה? 15 feet. זה לא כזה הרבה. מתחיל מהרומנטי, אחרי זה עובר לבשר המשומר. What? זה לא מה שזה אומר. על השמות שלו. יש רומנטיק מגה מפליט ואחרי זה ג'רקי מגמה מפליט. הסתכלתי על הרספקט. לא, לא. יאללה, אפריל, בואי תצטרפי לנו לריצה. אחרי 70, את זזו יותר מהר. לא, אתה יכול לעשות אלכסון, זה נחשב קיר. כל עוד הריבועים שלך לא עוקבים אחרי הקיר. פה, 20. ורציתי לעשות גם את זה שוב. יש לך יותר תנועה, את יכולה לעשות 70, את יכולה לקוף את שיר פשוט. אגב, לא היית חייבת להגיע לכאן, היית יכולה לעבור כאן. את יכולה גם לקפוץ כנראה. כן, יש לה מספיק סטרנק, אבל מה זה משנה עכשיו? גם ככה כולם יודעים שרגנר יישאר מאחור, מזל שהוא התחיל יותר מאחור מכולם. אוקיי. רגנר לא לובש עכשיו שריון בכלל? אז אפילו אין לו את הרזיסטנס. לא, רזיסטנס יש לו בלי קשר. כתוב לי פה שה... לא, אתה טועה. כתוב לי פה שה-AC שלך עדיין 22. כן, כי זה כי יש שם איזשהו אפקט, אני שנייה אשנה אותו. לא, זה מכוון לפלאט. זה צריך להיות... אני יודע, בכוונה, צריך. אלון. לא, מיסטי סטפ. מיסטי סטפ. כן, זה מה שתכוונתי. נייס. אז טוב, אני אכוון את זה לפלאט לשבע, ואז יש... רגע, הוא לא מחזיק מגן? לא. אוקיי. אתה לא מחזיק מגן, שיר אמרה שהיא תביא לך אחד. אז AC שלך צריך להיות 13 פלוס דקס. נכון, כי הוא הביא לי... מייג' ארמור. אז תעשה... הוא הביא לי מייג' ארמור, אז יש לי 12. ככה. ואין לך את השילד ששיר הביאה לך? לא לקחת אותו ביד? שאין לך 14? לקחתי, כן, לקחתי. אז 14. 14, אוקיי. אתם רואים איזה יופי ששיר לובשת שני אקסטרה מגנים דקורטיביים עליה? וזה מבט לו. היא הביאה לו את השילד של שבט באטלהאמר, לא באטלהאמר, של מלרקין, שיש לה. והיא משתמשת בעצמה בשילד של הדראו. הנה, ככה זה אמור לראות כמו שצריך. קיצר, אני סיימתי. רצתי... אברוס כזה! פקטיס! פום! משתגר 30 פיט ורץ! מה זה העיגול הכחול שיש למפה? זאת שאלה נדירה. זה כנראה שארית של המיסטי סטפ שלך או משהו? אולי. אוקיי, אלם אתה רואה? זה נותן רזיסטנט לפייר, סול אוף דה פורג' ואם אני מחזיק שריון אז נותן לי פוסט חצי. סבבה. כן. סבבה. שני אפקטים שונים. כן. אוקיי, תורג נח. שור. אני פשוט אברח ואעשה דש, למרות שאני יכול גם לעשות משהו אחר, אבל אני אעשה את זה. המיסטי סטפ זה רעיון טוב אם יש לך. מה זה? מיסטי סטפ זה רעיון טוב אם יש לך. לא, אין לי מיסטי סטפ, אבל אפשר לעבור ככה, לא? עזוב, יאללה. כן. תמשיך לרוץ. שור. וזהו נראה לי, כן. אני יודע שהם עוברים דרך קירות, בגלל זה אמרתי... אני ארוץ כמה שיותר מהר. בגלל שהם עברו דרך הקירות אש המוזרים האלה, אני לא יודע אם עוברים קירות רגילים. נכון. זה זז. זה הולך... אבורוס, הכנת היום קון אוף קולד? כי נראה לי שפיירבול לא יפעל נגדם. לא. יש לי דיסינגרייט. זה לא פוגע בכולם. לא, וזה גם לא שווה לבזבז דיסינגרייט על אחד כזה. אתה לא יודע אם זה שווה או לא, מה אם הוא פגע במשפחה שלך? אני די בטוח שהוא לא. רגע, יש לך דיסינגרייט? לי כן. אוקיי. אפילו מוכן. כמו שצריך זה מטרה. אתה יכול לפגוע בזה על הענקית הגדולה, כי זה כנראה הייתה מטרה שווה. אתה לא, אני פשוט מחכה להשתמש בקסם הזה. זה לא גלגל. מה? אתה מחכה בשביל להשתמש בקסם הזה. לא, מה פתאום? שיר. אין שום סיכוי שהוא פשוט מחכה לזה. 20... כן. 30... זה לא עושה משהו, פשוט מעלה את הלחש הזה. זה לחש שהנחתי שנלחם בבוס, אז כאילו דיסינגרייט זה נורא טוב נגד בוסים. זה כן. אנטר. אם היית סוסרר זה בכלל היה טוב. למה? כי אתה יכול לכפות על האויב דיסאדוונטג'. לא, זה בסדר שיכולה להטיל לחש לפני מטה מג'יק על האויב ולכפות עליו דיסאדוונטג'. כל לחש שהאויב הוא מטרה בו. אפילו אם היא עושה לו פרזנטיישן כדי לגרום לו להיות מסריח, זה פועל. כן. כן. שזה קצת מייתר את הייט אנד ספל, למעשה זה אומר אתה לא צריך לקחת את זה ואתה יכול לקחת משהו אחר ואז יהיה לך שני... לא, זה יותר חזק מהייט אנד ספל. ולשום ככה יש אפקט של יותר חזק מהייט אנד ספל. שזה ההאונד אוף אילומן שמביא לכל ההצלות של האויב כל עוד הכלב לידו. שזה גם כלב שתוקף, זה גם דייר וולף שתוקף את האויב וגם מביא לו... מה אבריל עושה? ממשיכה לרוץ? יכולה לעבור דרך חברים. זה מותר, זה כשר. כשר. תחוץ את רגנר. ערן, אני חושב שעכשיו זו השאלה האם הם ימשיכו לרדוף אחרינו והאם הם יצליחו לתפוס אותנו, כי אם לא, אז האינישיטיב הזה מיותר. נכון, השאלה אם תכלס, התור שלך מחליט. אוקיי. תהיה ברית. היי. ביי. בואנה, את ראית מה זה? מיסטי סטפ לא עוזר כדי לברוח מאברית. לא. לא. כאילו כשיש לך אד סטארט. חבר, למה שתברח ממני? זה... זה מלא כבוד. הם לא הספיקו להגיע, הם למטה. טוב. רבוס. יו. חברים, משהו אומר לי שהמסלול המכשולים נשבר. מה תפק? מה זה? לא סיבר. לא יודע. זה המיסטיסטף שלך? יכול להיות שזה היה המיסטיסטף. פתאום החליט לפעול. כן, המיסטיסטף פשוט החליט לפעול משום מה. אוקיי, הגעתי לפה פשוט, זהו. אקשן, דש, וסיימתי את התור. רגע. רגע. אוקיי. ואני חושב שאפשר להגיד שאתם שומעים כשאתם בורחים צווחות נלהבות כאלו ואחרות, אבל ואז קולות אכזבה של לבה, אני מניח. קולות אכזבה של לבה. כן. מה לבה מאוכזבת? כן, תראו לכם איך נשמעת לבה מאוכזבת. זה כנראה ביבוע עצוב כזה. זה נשמע ככה בערך? אז כן. אוקיי, אברין, בואי תעזרי לנו לעבור שוב. אותו טריק. ערן, האם יש משהו רע שיכול לקרות בחיסרון עם העזרה של אבריל? צד השני? מה זאת אומרת? אם מישהו נופל לבור ואבריל עדיין עם החבל ומושכת, יכול לקרות איזשהו אפקט רע שצריכים להתייחס אליו? כמובן, תמיד. אוקיי, סבבה, אז נמשיך, כן. טוב. אנחנו לוקחים את זה אותו רעיון. ה-DC הוא 10. אתלטיקס. גם אני אגלגל אתלטיקס. אבריל, תמשכי חזק יותר! כן, גם שיר נופלת אסרפית. זה מה? Give me a luck roll. luck roll. D20 אתה רוצה? כן. הבאתי לך את זה באותיות גדולות אפילו. מה? לא הבנתי. לחצתי קאפסלוק. אוקיי. כן, אז... שיר נופלת וקצת נחבטת בצד של הבור, אבל לא, שום דבר רע לא קורה. אבריל נמשך צריך למעלה. אבריל, נראה לך את יכולה לזרוק אותי פשוט מספיק רחוק פעם הבאה? לזרוק אותך? כן, זה יותר פשוט מלקפוץ. אוקיי. מקסימום זה תרסקי. אוקיי. עולים על ציוד? כן, עולים על ציוד מלא. אנחנו החלטנו שהרעיון של אלסטר, אם כי חמוד ונחמד, נכשל. אני לא אגיד בילי, אני לא אגיד מטומטם. כנראה שזה לא משהו תכנן. טוב, מה שזה לא יהיה, אנחנו ניסינו לעמוד בתנאים שלו. יפ. יפ. והצ'אט שלי מתמלא ואנשים מצטיידים. אנו מצטיידים בדרך, הופה, הופה. אני לא מבין למה זה זורק הערה כל פעם שאתה מצטייד במשהו. אני רוצה לראות דברים, שינויים של ה... אוקיי. שור. טוב, זה עכשיו, אחרי שרגנר מסיים לשים את השריון, זה הרבה יותר טוב. בגדול, הטורמנט לאמילט אוף אלף לא עבר. זה לא צריך להיות 100 פיט או משהו כזה? זה לא אמור להיות שעה? זה צריך להיות 100 פיט ממישהו. אתה בטוח? זה לא שעה? כי זה היה 140. אני חושב שזה גם משהו. לא, שזה היה... הייתי בטוח שזה היה שעה. Tune and lamp. Okay. לא amusement. את ה-Maze of Disruption החזרנו, נכון? כן, החזרתם אותנו ואת הפלייט שנתן לכם. רגע, איזה אייטם ארל תמלאי לך? אני לא יודע איזה אייטם את עושה למתון. אני לא שיניתי שום דבר. למה? למה? למה עשית את זה? אוקיי. מי עשה מה? ולמה? מדבר לי איגנן. הוא שלח באיגנן בטעות. For at least 24 hours. כן, למה עשית לי על קוויק? כאילו... עשיתי את זה על אוטומט, כי ראיתי את הדף דמות שלי פתוח ועשיתי על קוויק ואז פתאום רואה גם את... זה היה על אוטומט, לא חשבתי. או. אז... מה היה לך אטונמנט? ל-Bracers of Defense, ל-Flametan Greatsword וה-Crown of King Blair. קראון, סבבה. היה לך גם את ההורן בכל מקרה? כן. ואת הברום, כי את משתמשת פה. וכל הכלי נשק והציוד והשיט. כן. לא, לא עשיתי לאחרים. עבדתי על זה פשוט על אוטומט מקודם. סליחה. טוב, ועכשיו אפשר... רגע. אני צריך להוריד מעצמי את האפקט של Mage Armor. אוקיי, חזר לי להיות Mass Suggestion. ייי! יאללה. טוב, עכשיו שאנחנו מציידים והכל, בואו נלך אליהם חזרה. שור. עכשיו, אנחנו רוצים לחסל אותם או שאנחנו פשוט רוצים לנסות ללכת לדלת השנייה? להמשיך. להמשיך? כן. יאללה. רק אם יתקפו אותנו שנייה מוכנים. אותו טריק. אולי ננסה... הייתי מציע אולי שננסה להתגנב מעבר להם. רגע, אמרנו אבריל תנסה לזרוק את שיר, ערן. כן. אם זה יהיה יותר פשוט לאבריל לזרוק את שיר? כן, שיר יחסית קלה, נכון? היא לא לובשת שום דבר, היא לובשת האפפלייט. עד מנתה הייתה האפפלייט. כן, אז אני אבקש אתלטיקס וזה דיסינגרייטר. אבל זה יהיה מאבריל. אני אגיד לך את זה ככה, כל עוד ה-DC הוא לא, הוא מתחת ל-17, יש לאבריל יותר סיכוי לזרוק את שיר משל שיר לקפוץ. אוקיי, אז אני מניח שזה, How about you try tossing me over there? וכזה, אוקיי, ושיר נוחת אני חושב אפילו 5 feet clear. תודה אבריל. אברוס העבר נופל למטה. וגם... לחבל אבל אמרנו. כן, אבל תן לי את הגיגול קוף 20. יואו. גלגל גבוה. אבריל, אני הולך לעשות לך אחרי זה שיעור בפתוח. אני אקח אותך לצוק, שתראי איך באמת מאבטחים עם חבל. לא ככה. להקטין לו את הנפילה. אם אתם קשרתם את זה על עצמכם, זה בעיה שלכם. את צריכה... אמרתי לך על גלגל גבוה. משהו מעניין קורה. האברוס נופל והוא פחות או יותר ציפה לקבל איזה חבטה קטנה, איזה ברוז שיעבור עד מחר והמשיכו אותו למעלה, אבל הרגליים שלך נוגעות במשהו שמרגיש לך מוזר. לא בדיוק נוזל אבל גם לא בדיוק מוצק. You take 8 acid damage ואתה מרגיש שהרגליים שלך, שהמגפיים שלך נכנסות לאיזשהו משהו ג'לטיני והן מתחילות להתעכל. נו אבריל, תמשכי אותו כבר למעלה. אפשר משיכה חבר'ה? ואז היא מושכת לך למעלה. אתלטיקס? באמת אברוס יותר קל משיר והוא לובש כלום, היה יותר כאילו... אברוס לובש כלום, היה יותר קל לאבריל לזרוק את אברוס ולזרוק את שיר. אני אזרוק גם אותך. פעם הבאה. Too late for that, but thank you. בחזור אני אזרוק אותך. טוב, בואו נראה. ואתם שומעים, הדבר שאתם יש את הקלק קלק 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 שאתם הולכים על הרצפה, ואתם שומעים מהבור קולות של... זה ניסה לאכול אותך? כן. זה ג'לטין קיוב. תפוצצו את זה בבקשה. למישהו פה יש בליינד סייט או משהו? שיר חוזרת, מביאה אליה את מלודי. את רואה שם משהו? יופי, חבני אותי, ומתחילה לעשות אלדריץ' בלאסט למטה. כן, מלודי, אני חושב ששיר מסתכלת על מלודי, מסתכלת למטה, ואתם שומעים את הקול האלכוהולי, ואז אתם רואים את מלודי קצת מצטמררת, והיא סוג של מצביעה עם הכנף ישר קדימה וצווחת. אתה רוצה שנגגל אלדריץ' בלאסט? אני רוצה שזה מה שיקרה, ואתם שומעים קול בוקע די מכל מקום אומר, ונראה שהם העירו את האלדריץ', את הג'לטניס קיוב, בואו נראה מה זה יעשה להם. לא, דבר אחד עובד פה כמו שצריך. אוקיי, אתה פתחת אינישטיב, אני רואה עכשיו. אתם יודעים שקובי הג'לי זה אמור להיות דבר די איטי, אתם אמורים להיות מסוגלים לברוח מזה, לפי מה שאני יודע. אברוס ביקש שנחסל את זה. However, it is transparent. זה בסדר, מה אתה זז עכשיו? אתה גלגל אינישטיב קודם. תן לרמות קצת. אני גם לא יכול לגלגל אינישטיב, זה לא יודע. ואני רוצה שכולם גם יגלגלו פרספשן צ'ק. טוב, הייתי כאן. וואו, הקובייה גלגלה אחד טבעי. אני חושב שזו התוצאה הכי נמוכה של אינישטיב שאי פעם ראיתי. מינוס... מינוס 2.97. אני רוצה לומר... כן, מלודי פשוט צווחת כלפי קדימה ומצביעה עם הכנף, אבל שיר לא רואה כלום. רק תשמעים את הכל הסלרפינס, ולמעלה אף אחד לא רואה כלום. חוץ מ... לא, רגע, רגנר לא גלגל פרספשן. זה אינישטיב של רגנר, לא פרספשן של רגנר. פרספשן אתה אומר. אתה אומר, ה-19 של רגנר לא מספיק. רגנר רואה את האנג'וליישן כמו גלי חום מאספלט, של מה שהוא ממלא את החלל כרגע, בדיוק מול אברוס ושיר. אוקיי, קול. I can see it, clear as a day. כי זאת הבעיה, שהוא שקוף, בגלל זה אנחנו לא רואים אותו. נייס פאן אברוס. יאללה, רגנר ראשון. לא רגנר, אברוס ראשון. רגנר גלגל 20, אני מתבלבל, כי אברוס לא גלגל 20, פשוט ראשון. אוקיי. יש אבנים או משהו באזור? לא, חלק אבן מסוטטת. כל אבן מסוטטת נהדרת. איזה יופי. לא לקחת שק חול באקוויפמנט שלך? לא. טעות של נובים. זה רק מטבע. שנייה רגע. תטיל מטבע. אם זה נתקע משהו שלשם יורים. היא תאכל את זה. אני לוקח את האלכימי ג'אר. אוקיי. ואני יוצר אוהל. מה? מה? אני עושה אקשן, ליצור אוהל ושופך אותו. אוהל, לא אוהל. שמן. שמן. לא אוהל, שמן. אני יוצר אוהל, אני חושב, רגע, אתה להכין אוהל מזה? לא, אני חושב לעצמי, רגע, אוהל? אתה מתכוון הט? זה 10 דקות הטלה. לא, לא, לא. שמן. אוקיי, אז אתה שמן ומשפריץ קדימה. כן. קיר ג'לטיני ממש מול הפרצוף שלך, אתה רואה את השמן נשפך ולאט לאט נוזל מזה. הלו, ג'לטניס קיוב. היי ג'לט! מה עושה? רגע, אני לא יודעת את זה. זה ממש קובייה, שנראה כמו קובייה של רחת לקום האמת. הבנתי. הנה, זה יותר טוב. Sure, and I will... יש בזה כל כך הרבה עצמות, איך לא ראינו את זה קודם? כן, אני חושב שיש לנו טיפה יותר מדי עצמות. בוא נעשה את זה. זה נראה כאילו שזה כתמי שמן, זה נפלא, ערן. זה כתמי שמן. זה נראה כאילו זה קובייה מצוירת. אלון, אל תשכח, אם אתה עושה עליה אחרי זה פיירבולט, הקובייה לוקחת אקסטרה 5 פייר דמג' כי היא מכוסה בשמן. היא לא נדלקת? לא, כן, היא נדלקת, היא חוטפת אקסטרה נזק על זה. אין לי פיירבולט. טוב, ואני אשתמש ב... כן, אני פשוט ארוץ אחורה. הפליינטנג יעשה אותו דבר דרך אגב, אלא. אוקיי, אני רץ פשוט אחורה. לפני שאתה רץ אחורה, it will pseudopod you. 13. לא. רגע, למה היא בחיסרון? לא יודע. יש לך אולי גלימה? לא, אין לי גלימה. אירן, אתה יודע למה. שנייה, אולי זה כי כבר היית רחוק מדי? יכול להיות? לא. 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 מוזר, אני חושב על זה, בכל מקרה הגלגול הראשון לא היה מספיק טוב. רגע, יאללה. ביי! ביי! זהו. סיימתי איתו. ביי אמרוס. אני... תשמידו אותו בבקשה, אני... אלא, הפליימטונג שלך כן יעשה לו את ה5 אקסטרה נזק אש, אם תדליקי אותה. אני יודעת. אני אעשה את זה. אקסטרה נזק זה תמיד טוב. למה אני לא רואה את האינישטיב למעלה? זה גם לי לא פתח קרוסלה. לא, תתעלם מזה בינתיים. תדליק או שתתעלם? כן. טוב, נתעלם מזה. סיקרט פליים! אם תלחץ על האייקון של הקרוסלה למטה, זה כן יפתח לך את הקרוסלה. כן, אתה יכול לפתוח את זה לניץ. תראו, יש לו דיסאדוונטג' גם להצלות, מסתבר. כן, למה הכל בדיסאדוונטג'? האם סימנת לו פויזנד או מספיק רמות של אקזוסשן? לא, אין לו כלום. אז יש פה בעיה. האם הוא נכשל בכל מקרה, אירן? הוא לא אמרה לי את הגלגולים של הקוביות. אז תן לי רגע... וואי, זה דבילי שהוא לא מראה לך את הגלגולים של הקוביות. לא, הוא אומר, זהו, אומר לי רק גלגלתי 2 קוף 20, Keep Lowest, -4. סיכוי שאצליח בזה נמוך בכל מקרה, אז אני אקבל את זה. אוקיי. אוקיי. אני דקה חוזר. יאללה, אלה. Don't go! אלה, do your work. אוקיי, רגע לא תעשה את ה-next. הנה, אפשר ללחוץ בצד שמאל על הקרוסלה ואז זה מדליק אותה. כן. זה מה שהוא אמר קודם. כן, אבל עכשיו ניסיתי את זה וזה עובד. ואני בתור שלי... בוא נראה מה המרחק שלי ממנה. אוף, לא זה. רציתי סרגל. אוקיי, בסדר. טוב, אני אשאר איפה שאני, כאילו אני אתקדם קצת מאיפה שהארברוס. אוקיי, נעשה צעד אחד, מוציאה חרב, מדליקה חרב, ותקפת פיס. באינבנטורי, לא באקשנס. זה באינבנטורי. אז גלילי למעלה. כן, אבל זה גם הופיע לך באקשנס בגדול. השני ברשימה זה פליימטונג. אל תשכחי, שיפט זה לאש. ורן יוריד לידנית עוד 5 נזק. למה עוד 5? היא מלאה בשמן. נשלח לך את האייטם דסקריפשן של אויל רגע? יאללה, שלח, למה לא? אויל. יש לי את החזרה. זה לא מפחיד בכלל שזה קובייה בוערת שהולכת לקראתנו. Target takes any fire damage, takes an additional 5 fire damage from the burning oil. If lit, the oil burns for 2 rounds and deals fire damage to any creature that enters the area per round. אוקיי. במקרה הזה זה רק על היצור, לא על האדמה מתחתיו. אז כשהאיברית ככה שולפת את החרב וככה נדלקת, אז תשמעים כזה את הקומנטרי, היא מביאה את החרב הגדולה שלה עכשיו, ואיזה חיתוך יפה, ורואים ככה, יאללה באש עכשיו! ואחרי שהיא תוקפת היא כזה... זה כאילו, יש קומנטרי לקרב הזה? יש פליי ביי פליי. לא, נתנה. וואו, קליסטר בטח עבד ממש קשה על ההקלטות האלה. הוא היה צריך להיות מוכן בערך על הכל. אולי הוא הוסיף פה AI, אני יודע. כן. בוא נראה אם זה יעבוד שוב. שכחת את הנזק אש, תחצי על הוורסטיים, ואירן יחזיר לה 12 HP. עכשיו. גם על זה עוד 5 נזק. איזה יופי, זה נשקים שעושים אש נגד יצורים מחוסי שם. זה לא פעם אחת בתור? זה פעם בתור? לא. The oil is lit. לא משנה, אז היא תחטוף נזק לאורך. לא, זה למשך דקה, זה לא פעם בתור. כן, אבל היא לא יכולה להצית אותה יותר באש. ברור שכן. אפשר להדליק עוד פעם את השמן, ועוד פעם. הפעם בתור זה... אתם מתחילים להריח כזה ג'לי נשרף, והכל אומר, נראה שזה הולך להיגמר מהר יותר ממה שחשבנו. אני אזוז לפה למקרה שהיא תחליט להתקדם. מי חשבנו? יש שימורים? אני יכול להאמר על עצמי? מריח כמו פולינג שרוף. האינטר לא נלחץ לי. אוקיי. שהיא רשות שולפת כזה את החרב שלה, מכוונת לכיוון הזה, אומרת אחורה, פויה. עוד. פוף. עוד. זה נהדר, כי הוא לא אמור להיות יכול להתקרב כל כך הרבה. כן. מספיק. כן, ואז שני קרני... מאיפה זה מגיע? מה זה הנשק הזה? ואז כזה צ'ום צ'ום, ואתם רואים פשוט הג'לי מתפזר ונשפך על כל המדרון, והכל פשוט אומר, הקרב הזה נגמר, חברים, the goose is cooked. יפה, יפה. הוא גם יכול להגיד, and that's the way the jelly crumbles. אני רואה שאת אוהב מאוד את הכרוז פה, רגנר. אוהב את האווירה. כן, זה היה יכול להיות משעשע אם אני לא הייתי חלק מהקרבות. ערן, תזכיר לי מה עוד כאילו לסיבוב טוקן? פשוט אתה בוחר טוקן, מחזיק R ומסובב למה שאתה רוצה. R, תודה. טוב, הוא לא אמר שום דבר על הנשק, זה סבבה. שמענו את הג'לי שפגע בך, אברוס. כן, אני חושבת שבואו נתחיל לתקוף אותה מהמסדרון הזה, פשוט. יפ. ואברל תחכה שיתקרבו אלינו, וכנראה לא נעמוד צמודים. אני עושה דודג' אקשן ואני כבר מתקדם. ראינו כבר. זהו, ברגע שאתם פה, אז כבר שמים לב לכם. אברל יכולה לראות שפשוט הם יושבים שם על הרצפה, נראה שהמפיתים פשוט מרחפים ככה, עולים באש, בכיף שלהם, הילדי לבה פשוט מדי פעם ככה שולפים חתיכה מאחד אחר מהם או מעצמם, פשוט משליכים את זה לאש, זה כזה, ואז הם רואים אתכם, and this is where the fun starts. עכשיו חברי, כבר נלחנו במפיט... לא נלחנו. מידנייט זימנה מפיטים בעבר, אנחנו יודעים לא להישאר קרובים אליהם. אז להתרחק אחד מהשני, חברים. אני מתרחקת מכל היצורים האלה. הייתי ממליץ לך גם לכבות את האש, אני מניח שכבר עשית. ידענו שאנחנו הולכים להילחם בהם. אף אחד לא יכול לכבות את האש שבוערת באברל. אבל יכולה לכבות את האש של החרב שלה. זה כן. יופי. אני אוהבת את מה שהוא אמר. רולן נשתף. נכון, אנחנו צריכים אני שנייה, הקרוסל לא נפתחת אוטומטית כבר, זה מבלבל. 16, ניצחתי. לא נפתחת אוטומטית. גילגלתי 18. אז לא ניצחתי. תראו כמה אלה גלגלה. Open Combat Carousel is a player option. אוקיי. אני עכשיו פתחתי ידנית, זה מספיק טוב. גם אני. אוקיי. ונראה שיצורי הלבה שמו לב אליהם, והקרב הזה מתחדש. אז הם כן חלק מהדבר הזה. אז הוא הולך לכאן, ולכאן, ולכאן, ולכאן. ושמתם לב, אני לא מבין את זה, למה יצורי הלבה הם כל כך חמי מזק? לא עשינו להם כלום. למה קוביית הג'לי ניסתה לאכול אותנו? כי היא רעבה. כי מישהו מחץ אותה. למה? זאבים מייללים לירח. כי הם לא באמת מנהלים, למה אני עונה לך על זה? והתשובות לכולם זה פשוט ככה העולם שלנו פועל. לא, אני רוצה ש... תבטל? תנקי. זה היה עמוק. אני למעלה מתחי אוהב, יש שיר של גודסמק שמדבר, שנקרא מונסטראק אם אני לא טועה, והוא נגמר ב... Does the moon actually possess such strange powers? Or is it all just lunacy? יפה. ראש של הקוסם. אברוס. אברוס זה אתה, רגנר דוחף אותך קדימה, זה מה שהוא מצליח. אלון is perching? אתה לא הקוסם מהסיפור על האבנים, על שביל האבנים הצהובות, אתה לא צריך להתחבא מאחורי וילון. אוי, זה היה גרוע, זה היה כל כך גרוע אליו. היא לא רוצה לומר ארצות. זה עדיין גרוע. למה בדיסאדוונטג'? למה כולם מדברים? כי הם לא מצליחים לעמוד בכוח שלנו. אוקיי, תן לי רגע. כאילו, לא אכפת, זה פשוט ממש מוזר. Evil will flee and fall before us. קיור. בבקשה תשרוף את ה-Spirit Guardian שלך כדי שנתקדם במקום הזה מהר. רגע. אני לא יכול לשרוף אותו, אני יכול להפעיל אותו, הוא לא עושה לך אש. מדברים ככה בשטויות שאברל התחילה לאכול. כאילו, אתה מודע לזה שאתה הולך להיות יועץ למדינה של מדהים. ברור שאני מודע לזה, טיפשון שכמוך. אנחנו מתעסקים בעניינים רציניים. זה הולך להיות יום ארוך. ברכת האורבים, תני לי את הכוח. רק נרפה הודעה לדבר לעניין. אני לא מבינה מה הבעיה שלך, אברוס. תודה לך, אבריל. הם יצורים לא גמדים. הקרב יותר מהנה ככה. כשצוחקים בקרב הוא יותר מהנה. בדיוק, אנחנו צוחקים לסכנה. תגיד את זה כשתהיה סכנה, לא עכשיו. טוב, חוץ מזה אני אפעיל את הסונג בלייד. פשוט כדי לא להיפגע. אני שומע את הסונג בלייד שלך. Thank you. בלייד סונג. ייי. אתם גם שומעים את המוזיקה הזאת, נכון? לא רק אני. למה הבלייד סונג לא... או לא אפקט? האפקט שלו לא עובד. לא סידרנו את זה? סידרתם, אבל משום מה זה עושה לי פלוס אחד. תנסה אולי להחליף תחנה. או שתנסה לכתוב מחדש את הטקסט הרלוונטי. זהו, תן פלוס אחד. אמור להיות לי 17 ברגיל, פלוס... תגידו, למה הטנשן פול על 2? אני לא מרגיש שום טנשן, אתם מרגישים טנשן? היו דברים. רגנר, תאמין לי, אם צריך, אני יכולה לשקר לך, אני יכולה לשקר לעצמי, לכולם, ואתה אף פעם לא תדע את זה. הכל בסדר, אתה יכול להיות רגוע. הבנתי מה הבעיה. יש לי בעיה עם הארמור הרגיל. פשוט תכתוב שזה יהיה דקס פלוס... איך אני דואג שה... אוקיי. אתה יכול ללחוץ על הגלגל שיניים ליד הארמור, בפינה הימנית ליד הארמור קלאס שלך, ו... לעשות את הנוסחה אחרת פשוט, או לעשות קסטום פורמולה, ואז. אבל משום מה זה כאילו שאני עושה את הסונג בלייד, לא, כאילו יש כזה של מג'יק ארמור, וזה עובד, אבל משום מה הסונג בלייד, הבלייד סונג לא עובד. כאילו הוא לא מוסיף לי את ה-AC. I don't know. טוב, אני אתקן את זה ל... אני אמור אותם 22, כאילו, אני פשוט אעשה את זה כרגע פלאט וצריך לתקן את זה. אחרי זה נתקן. אוקיי, טוב, רגנר אני חושב. אוקיי, תורי, אני... מה שאני אעשה, אני אתקדם קדימה? גמד צועד בראש. נכון. נתקדם לכאן. לכאן. יש כפול חיים ממני. שור, אני אטיל ספירט גארדיאנס רמה 3. רגע, שאלת אתה בלי לראות אותנו? לא, אני... רגע. נכון. לא, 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 רגע. תרד... בסדר, הוא הטיל את זה לפני, הוא הטיל את זה כאן, סבבה? כן, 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 ריטקון. הטלתי את זה שם. אני כזה רגע אחד, שחר. לא, לא, הטלתי את זה כאן. מה עשית? אני רואה את כולכם. מה? הצלחת בהצלה, למה עשית את עצמך בתור מטרה? אתה צריך גם להוציא את עצמך מהמטרות. עשית את עצמי בתור מטרה, זה עושה את עצמך במטרה יודני. רגע. רגע, יש פה יותר מדי דברים מסתובבים. שנייה, עד כמה אני יכול ללכת? אני יכול ללכת עד ל... יש לך 25 תנועה, סיימת פה. הלכת כאן ונגמרה לך התנועה. שור, אוקיי, אין בעיות. זה אקשן, בונוס אקשן, אני לא מאמין שיש לי, אבל בואו נסתכל רגע. לא, רגע. בעצם כן, אני אשתמש בבונוס אקשן בשביל הפיצ'ר הזה. איפה הוא נמצא? בואו נראה. שם. שם. אקשן. אם אתה נכנס לאקשן שלך, בסוף יש לך בונוס אקשן, אז אתה יכול לבחור אותם. אוקיי. הנה. כן. אוקיי. Harness Divine Power. You expend one channel divinity to fuel your spells. You gain expend spell slot up to level 2. כן. up to level plus 2 or up to level 2? up to level 2. כי אני רואה שם פלוס 2 כתוב. כן, כי זה עושה חשבון. כן, אז זה היה בונוס אקשן, החזרתי לעצמי ספל רמה 2. אני חושב שאני אמור לראות את זה מעודכן, וגם שאתה משתמש בצ'אנל דיביניטי. אני עכשיו הוספתי אותו ידני, כי לא ראיתי שזה מעודכן. עכשיו אני רואה את זה. It says you have more than one shield equipped, דרך אגב. כי הוא לא עשה unequipped לשילד הרגיל. רגע, מה? אמרת לעשות unequipped לשילד הפשוט. סיימת? כן. אז תור שיר. אמרתי, תור שיר. אני שמעתי אותך, למה העברת את התור שלי פתאום? כן, בזמן הזה כזה, הגמד נכנס לקרב עם הילה של פטישים מעופפים? אבל נראה לי שהמפיתים שלנו דווקא יאהבו אותו. שיר מסתכלת, מכוונת את החרב שלה למי שמתחבא לרגנר מאחורי הפינה ו... איפה זה? בום! 10 פיט לאחור. עכשיו את המטרה יותר פשוטה. בום! והיא צועקת בגדול ספלאש! וזזה. מה? למה זה 10 פיט? שנייה. שנייה, זה חישב לי את ה... מה? זה חישב לי את המהירות עם difficult terrain? לא יודע. זה היה הלכה של רגנר. אז שנייה, אז פה זה היה 15. נראה לי 25. פה זה 15. פה זה 20, פה זה 25. אני מנסה להגיע לכאן, זה כותב 10. מה? כי זה אלכסון. כי זה אלכסון. הבנתי. וכשהמפיט... דרך אגב, המפיט התנפץ. כן, יש לי עוד אחרת זה ממה ש... זאתי עשתה. נו, הקטנה, מידנייט. זה למה היא חוצצה אותה שם. אוקיי, הוא לא אומר לי טווח, כל מה ש... 5 פיט, אז הוא מתנפץ כזה פומף בפיירבול קטן של להבות ומתנדף והכל בפליי אומר one down, a handful to go, וזה יבוא, אני רואה עוד 5, כרוז יבוא לכאן, ואתה רואה אותו נועץ מבט ברגנר, והוא יעשה לו ככה. למה הוא מטיל התקפה? זה הצלה. לא יודע. אתה צריך... יכול להיות שזה לא מוגדר כראוי. אתה צריך לעשות Constitution Saving Throw ב... נכנס שזה בחיסרון. מה? אני אמור לעשות קון בחיסרון? כן, אתה אמור לעשות Constitution Saving, לא, זה לא בחיסרון. אוקיי, אז פשוט קון סייב. וואו, איזה גלגול נמוך. הוא עושה לך איץ מטל. כן, השילוט שלך מתחיל קצת להתחמם, אבל אתה מין כזה... ומרגיע אותו. אני פשוט צוחק. מזל שהם לא עושים את זה עליי. רגע, ההצלה בהיץ מטל זה לא רק נגד לא להפיל את החפץ? לא. אני די בטוח שזו ההצלה נגד היץ מטל. נכון, זה רק ההצלה היחידה. אתה פשוט... השילוט שלך מתחמם, אבל בשחתך זה כזה... כולכם רואים פשוט עדים מתחילים לעלות ממנו, אבל הוא כזה... אני עדיין חוטף נזק, רק שיש לי רזיסטנס. כן, הוא אמור לחטוף נזק ועדיין להיות בחיסרון, אם אני זוכר נכון. לא. הדבר היחיד שההצלה מונעת זה את היכולת להמשיך להחזיק בנשק. נכון. אם זה נשק. אז כן, אתם רואים, השילון של רגנר מתחיל להתחמם, להפוך להיות יותר כתום ואדום וכתום, והוא יחטוף מזה... סליחה, תגלגל את הנזק, אוקיי. 4 שלמים, גלגל. 4 פייר דמג' ואתה בחיסרון להתקפות הבילד צ'קס. אין בעיות. אין, אבל לפחות אתה מצליח אוטומטית בקונצנטריישן, זה היתרון. אתה דמות שכאילו כל כך יודעת להחזיק את זה. שיר לובשת האף פלייט, נכון? נכון, מעט בינתיים, בטח. אני אציל את ההצלה פשוט. ההצלה לא רלוונטית, היא לא יכולה לזרוק את השלון שלה, פשוט תגלגל את הנזק. אז הוא עושה 15 פייר. תודה. אאוץ'. רגע, מי יתן את זה? זה עליך, הרומנטי עליך, הפורוס עליי. הבנתי. אוקיי. למה שיר פתאום מתרכזת הלחש? לא יודע. מה? זה אמור להיות זה. שיר מתרכזת. זה... יכול להגיע עד אליכם. נו, מעולה, שיגיע. שיגיע? הצעד הראשון לתוך זה עולה לו כבר 35. לא, לא, זה לא עולה 35. ברגע שהוא נכנס, המהירות שלו הופכת לחצי, אז אם אין לו 30... לא, הוא יכול לעמוד פה ולהיות בחוץ ו... אוקיי, שור. ולעשות לכם... פייר ברס. אני כל כך שמח שאני פייר רזיסטנט בקרב הזה. ערן, אל תשכח לסמן אותנו בתור מטרות. הוא אמור לסמן עם הטמפלייט, למרות שהטמפלייט מוזר. הטמפלייט מוזר, הבנתי. לא טרגט. אז... בוא נעשה את זה שוב. אוקיי, רגע אחד. אנחנו נגמר מפייר ברייף, אנשים, איזה כיף. 15 feet. למה, דבר ראשון, למה ליין? כי זה ליין, מסתבר. זה לא ליין, זה קון. מי אמר לך? הסטאט בלוק. אתה יודע, לפעמים הסטאט בלוק... ואתה מאמין לו? טוב, תגלגלו שניכם... הכל מתחיל להעיט לי. אני אוהב את המפות האלה, אבל... גם לי פתאום מתחיל להעיט. מה מגלגלים? כן, גם לי, אני רואה את הספיריט גארדיאנס מתחילים להסתובב לאט. כן. דק סייב, ערן? תן לי לוודא, תן לי לוודא. נו, תפתח את זה. אוקיי, אתה מסביר אותי. אני עם היד על הטריגר. עם הימה? היד על הטריגר, לסייב לדקס, רק תגיד לי את זה. Fire Breath, DC11 Dexterity Save. הצלחתי. יופי, יאללה, תן לנו את הנזק, או ש5 זה הנזק. 7 זה הנזק, 7 זה הנזק, תתעלם משני. 7, אז אני אלחץ על זה חצי, סבבה. אוף, אתה מציק אותי, מציק לי עכשיו. יאללה. רגנר, אז כמה חטפת? 3 או 1? הצלת או לא? עברת 11 בדקסטריטי? לא. גם אתה 3, מה אני אגיד לך? 3 זה... אוקיי. חצי. חצי מיופה. 1 זה רבע. אוקיי. אוקיי. זה ינוע. הם והתנועה שלהם. הוא נוע תנוע. כן, הוא ייכנס ויגיע עד לפה. מעולה, ברוך הבא. תפעיל עליו את הדבר. יאללה, בוא נטיל עליו את הדבר. רגנר, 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 רגנר. תודה, תודה. You're already concentrating and concentration continues, sure. לא, תעשה עליו את ה... מה? כן, כן, אני לחצתי על הזה. על האקשן שיצרתם. בשביל מה עשיתי לך אקשן מיוחד? הבנתי. אופס, לא יודע. תעשה פעמיים קונטרול Z או משהו, אם יש. אני לא חושב שזה יעזור לי, זה רק אצלו. אוקיי, אז לא רלוונטי, יאללה, שחר, שים את זה מחדש. שנייה, אני מלא מים. אוקיי, אני שם את זה מחדש, רגע. איך אני מוריד מעצמי את הסימון לפני שאני שם את זה, או שאני לא יכול? רגע. לא יודע איך. איזה סימון? של הטארגט. אתה עושה Q כדי לסמן מטרות, אבל זה טמפלייט. אז פשוט תתעלם מהנזק שזה עושה לך. אוקיי. אני רוצה שאתה תטיל wisdom save. How do I untarget? זה שוב משתכפל. Oh, damn. זה השתגע. כן. נראה לי. Shouldn't be that difficult. No. אוקיי. עכשיו. עכשיו. זה יבוא... לא, זה רחוק לו מדי. הוא לא יכול לבוא. הוא יסתכל על שיר. ושיר תתבקש להטיל DC-11 Dexterity Check. ידנית. למה? כן. דקסטריטי צ'ק? הצלה, שוב, סליחה, כן. רגע. רגע, כן? 6. כתוב פה 50. כל החמש. אני לא יודע למה רוצה מזה. אז כל החמש. נזק. הנה. זה יכול לעמוד כאן, וגם לתפוס את שיר. חבל שלא הכנתי קוד אוף קולד, אבל מה לעשות? אז גם עוד DC-11 דקס צ'ק. זה מצליח. זה רק 3. לא, רגע, איפה הנזק? אני מנסה... זה ההצלה הקודמת שלי. אני מנסה לייצר אותו, לא, זה החדש. טוב, תן לי פשוט 2D6, אני לא יודע מה הולך פה. 4, אני מוריד ידנית כבר. ויש ככה מין שורת קונגה של Lava Children, ואתם שומעים את הכל אומר, אולי הם צריכים להבין שהם לא צריכים להיכנס לשם, אבל מה אני מדבר, הם טומטמים, אמרתי לכם שצריך ללכת בדרך השנייה. הדרך השנייה זה החוצה. לא, הדרך השנייה זה הצד השני של האיליטילים. היינו צריכים לעבור איכשהו. I don't know. אוקיי. אבריל, הם מסודרים בשורה רק בשבילך. בשבילי? כן, תראי אותה. ממש חמודים. מוציאה חרב. תוקפת אותו ברקלס. אין טעם להדליק אותה, לא מדליקה אותה. אלץ, אני מזכיר לך. אתה זמן? אז מה שקורה זה שאת מניפה את החרב ואת לא מרגישה שום התנגדות, פשוט עובר דרכה. גם עם החרב הקסומה, אז רגע, אז את המתקפה השנייה, חכי. נכון, תקפת אותם עם גופה של אחד מהם. תעשי עם המתקפה השנייה שלך גרפל, ובתור רבה תרביצי איתו לו החבר שלו. גרפל זה עתק? זה מתקפה, כן, אז תחליפי את המתקפה השנייה לגרפל. אוקיי, אז גרפל זה לגלגל אתלטיקס? כן. זה גם ביתרון, זה גם אלט, כן. לא, את לא ברייג' אז לא ביתרון. זה לא מתקפה. לא נורא. לא. 27? איך אלה עבר 27? אני לא מבין אותם. חלשים. תוצאה של הגלגול עצמו. אז כן, תפסת אותו, תפסתי יד אחת. הדבר הזה חם למגע? לא. קודם היא השתמשה בהם בתור נשקים, אני חושב שזה סבבה. לא, הם פשוט נראים כמו ילדים מגודלים. אוקיי. איך שכחנו שזה עובר דרכם פשוט? כן, נזכרנו מהר. רגע, אם את יכולה לתפוס אותו, זה לא אומר שאת יכולה גם לתת לו אגרוף? כן, היא יכולה. כן, כי זה לא אחרת. אוקיי, נשמוק נשק לסיבוב הבא. נשאר שם, מחזיקה אותו. אז הוא ינסה להרביץ לך? הוא ינסה להטיל wisdom save. הוא יטיל קודם wisdom save. אתה רוצה להשתמש בדבר הזה שלך או ש... לוותר? מה זה הדבר שלי? האקשן שיצרתם לנזק. יש לך באינבנטורי האקשן הראשון. האקשן הראשון, בוא נראה. צריך לסמן אותו, נכון? כן. אני אסמן אותו. Wait, that guy is dead, so get him off the encounter. כן, אתה אמור לגלגל wisdom. It sucked. ואז הוא ינסה קודם לנשוך את אבריל ואז לשרוט אותו. Do you want to use a reaction? Spirit shield כ-reaction? זה לא הדבר הזה שאני מפעילה כדי להוריד נזק מאחרים? אני חושב שכן. היא יכולה להשתמש בספיריט שיל גם על עצמה? לא. creature you can see. כן, היא יכולה לראות עצמה. אני יכולה להשתמש על עצמי, אז אני משתמשת על עצמי. Yeah, I guess you can. לא, שמת אותו בתור מטרה. אז עשה לו 7 נזק משום מה? כן. other creature you can see. תחזירי לעצמך 7. other. זה other, אז את לא יכולה. another, כן. זהו, זכור לי. another creature, כן. ואת צריכה להיות ברייג' בשביל זה. הייתי כזה. זה ממש טוב לברברי, כאילו. לא ברחתי כל הזמן הזה אחורה. אתה צריכה להיות ברייג' גם בשביל זה. לא, I'm not raging, אני מאוד רגועה. It will claw. מחתי. וזהו. והוא גם ייכנס לכאן. או ל-wisdom save. נכשל. אבל הוא גם רוצה לנשוך ולשרוד את אבריל. בהצלחה לו. הוא חטף נזק? כן. למה לא עשית את זה באדוונטג'? סתם שאלה. הייתי אמור לעשות את זה באדוונטג'? נכון, כן, תקפתי ברקלס. לא שמעתי את זה. אז זה אמור לעשות משהו כמו... אם את רוצה, יש לך ב-convenient effect פה בצד שמאל. רקלס אמור להיות. ואז זה כבר שם את הפיצ'ר על זה. הנה. עכשיו שיש לך רקלס עתק, זה יעשה אוטומטית גם את היתרון, גם לך וגם לערן. אז אני צריך D6 ועוד 10. 16 נזק. תראו איך ערן מגלגל לנו נזק מקסימלי פה. היא רק חזרה. הוא יבוא לכאן וגם ננסה לתפוס את אבריל. אבריל, את מחליפה איתי מקום אחרי זה. One bite, one claw. מה קורה פה? מה? I don't know, how about you go find out? היחיד פה שהולך להבין מה קורה, משהו, זה יהיה רק אברוס. הוא יחיד במוח לזה. הילדים המגודלים האלה מסתובבים סביב הגמדם, נראה שהם נוגסים בבשר. ארציות. אולי פעם הבאה עדיף להשאיר את... No, you do not just kill it. מה? מה? למה לא? כי הוא רחוק. הוא יכול לזרוק. זרקת? אני... זרקתי משהו? לא, אתה זרקת? זרקת שדו בלייד, לא זרקת עליו שדו בלייד? הוא הטיל שדו בלייד, אבל זה... אתה לא זורק את זה עליו? הוא לא... לא תכננתי. אין לו בכלל טווח ראייה לשם, הוא פשוט יש את המטרה שם. תכננתי לזוז, ואז כאילו לעשות משהו, אבל לא נתן לי לזוז משום מה. אני לא יכול לזוז. למה אתה לא יכול לזוז? תזוז! זוז! תנסה עם החצים או משהו? הנה, אוקיי. פאק. טוב, חבל שלא זרקתי עליו. לא נורא. כאילו, תכננתי לזוז ולהתקוף אותו, אבל בסדר. עכשיו יש לך שתי מתקפות. הראשונה אתה יכול לחתוך, את השנייה אתה יכול לזרוק על הרחוק. אם הרגת. אל תשכח שהם מתפוצצים, אז עדיף לזרוק ולאבד מתקפה. יפ. אחד. ואחד על... עליו. לא, עליו. מה זה הנשק השחור הזה שהוא שולף? זה עובר דרכם! תן לי קונסנטריישן צ'ק. הוא מצליח. הרומנטיקנים האלה. זהו. רגע. אקשן. אני אעשה את הדבר הבא. זה הזמן להטיל מיינדסליבר, כי מי שמתרכז מאבד ב4 להצלה של הקונסנטריישן. ג'רקי, ג'רקי, ג'רקי. עשיתי שיפט, שיפט זה לדמג' בטול דדד, נכון? כן, נראה לי נכון. קבום! מגניב. אגב, לא ראיתי כמה נזק הוא חטף, משום מה זה לא כתוב. למה לא עשית על זה שמתרכז ב... no damage, succeeds. אוקיי, אני אזוז בכאן. בתור מובמנט. זה יכול לחטוף עליי את הקוף אופורטוניטי אם בא לו, אלא אם כן הוא לא רוצה, בסדר? לא, אני אוותר, אין לי כוח להוסיף את הקאבר. מעולה, אז יאללה, סיימתי. רגע, כן, ו... בונוס אקשן, יאללה, נו, נעשה את זה זריז. אני אטיל את ה-spiritual weapon שלי על זה. spiritual weapon. שחר, זה האויב השני שאנחנו פוגשים פה, אתה בטוח שאתה רוצה להשתמש בכל הלחשים שלך עכשיו? זה בסדר, יש לי עוד פעמיים להחזיר שני ספל סוטים של רמה 2, הכל טוב. It's splatted. להגיד יש לי עוד 2 זה לא... וזה מוריד את ההיט מטל מרגנר. מעולה. אוקיי. טוב, זה התור שלי. אני מצביע עם החרב שעל האחד שמתרכז. Badly missing. תפסיק לחמם לי את השריון. איפה השני? תפסיק לחמם לי את השריון. רגע. הוא הפסיק. תודה. תודה, זכית בעוד אחד. היי, אמרה לו תודה. אני לא יודע איך הם מכנים את הגדירה הזאת, אבל צריך לכנות אותה גאטלינג לייזר. ושיר פשוט דוחפת את אבריל כזה לאחור. זוזי מכאן. שלי. עומדת מולם עם האגרופים שלופים. בואו עם חרב ומגן. בואו, קדימה. קדימה. בואו. שיר. רק בריאות. זה עכשיו בפנים, אז נא להפעיל עליו ספיריט גארדיאנס. בשמחה או בששון, מה שנקרא. בוא נקווה שלא יצרת פיצוץ אש על האברוס. רגע אחד. איפה אני? אני כאן. הנה. כאן. קרם. לא, הוא נכשל, הוא חטף קצת נזק, אבל הוא בסדר. אני חושב שמה שהוא יעשה זה, הוא יזוז קצת אחורה. ויכוון על רגדר היטמטל. נו באמת, יאללה, זרוק את הנזק. לא עוד יש. שור, זרוק נזק. I need damage. 6. אוקיי. אז פשוט ללחוץ על מינוס? כן. הנה, יופי. 3. זה מה שהוא עושה. לבה צ'יילד, אין לו לאן ללכת. תקוע שם קצת. הוא יכול ללכת על הקצה הזה. היי, אז אני חושב שהוא נכנס או לא נכנס? לא, זה עוד לא נכנס, אבל אתה יודע מה? זה כן נכנס. יאללה. פיילס. נייס. אבל לא נראה שזה עוצר יותר מדי, הוא נסה לנשוך ולתפוס את שיר. רייט, 20 מחטיא אותך. הוא גם יחטוף קצת ספיריט גארדיאנס. מי זה הוא? הג'רקי. ג'רקי. רגע, אתה רואה את העיגול הכתום סביבו? כן. אז כן. הוא נכשל ובקושי ישרוד, אבל אני חושב שהוא ינצל את זה דווקא לטובתו. רגע, יש לו? אין לו. אז never mind. הוא פשוט ינסה לשרוד את אברוס. יואו. הייתי על מיוט, יופי. יאללה, נחמד. לפחות הוא לא מת והתפוצץ על אברוס. גם זה אחתו ספיריט גארדיאנס. ולהרוג אותו. כן, אני אעשה את זה. שחר, כל הכבוד שגלגלת 16 ולא 17 נגד זה שליד אברוס. ברור. בחירה טובה. ידעתי שתמיד שאתה יכול לעשות בחירות טקטיות נפלאות. האם לך יש פיירברס? לא. שנים של לימונים. אז הוא גם יתנפל על רגנר וינסה לשרוד אותו. לא. כמעט. לזה כבר אין לה ללכת, הוא תקוע בשיירה. אבריל. אולי? בדקנו אם פטישים עובדים עליהם? לא יודע, בדקתם? פטיש שלי עובד. אז יאללה, תביא את הפטיש של הקסום שלך לרברי. אלא, לא שמענו אותך, אבל את לא לשתק. אתם שומעים אותי בסדר? כן. כן, לא. אוקיי. פטיש קסום, יאללה. אני יכולה להשתמש בו שזה ה... פלוס אחד, אני יכולה להשתמש בו מה שהוא מביא לך. אוקיי. וורהמר פלאס 1. סבבה. אז אני באה לפה, לוקחת מרגנר, הולכת לשם. ותלחצי שיפט, כי אם את מניח שאת עושה את זה בידני. אוקיי, איך אני אבל לוקחת את זה? את הנשק, כאילו איך אני מגלגלת אותו? יש לי אותו פה? את יכולה לגלגל את הוורהמר הרגיל שלך ואנחנו נוסיף לו אחד. אוקיי. או שתשדרגי... חכי רגע, אני פשוט אגרור אותו רגע. מרגנר אלייך. הנה, עכשיו יש לך. הנה. מוהמר, פלאס 1. שיפט, תשכחי. הוא עושה לך אוטומטית את היתרון בגלל שסימן הוא רקלס, אז רק שיפט. גם זה, פשוט עובר דרכו. רק אגרופים מסתבר. אוקיי, אז אני תוקפת אותו לאנום דתק. רגע, זה דווקא אמור לעבוד. כי זה סוג נזק עשית לו כנראה אימיוניטי. נכון, זה צריך להיות רזיסטנס. או, רזיסטנס לנזק של הנשקים? לא, זה פשוט הוא רזיסטנט ל-non-magical physical. אז... יכול להיות אימיון ל-magical weapons? כן, יכול להיות אימיון ל-magical weapons. טוב, אנחנו יודעים מה צריך לבדוק פעם הבאה. תוריד את זה! לא מוריד את זה. אז תנת לו ככה בום, הוא כזה... או לפחות משהו מפריע. טוב, אני אלך לפה. אז הוא יעשה את הקו הפוטנטי. זה יותר טוב משתי המתקפות שלו. יפ. ללכתי עוד אחורה. נא לעשות Spirit Guardians. יש בחור מול שיר שרוצה לחטוף נזק. לא רוצה, אבל הוא יקבל עליו את המטלה הזאת. הוא ביקש יפה מאוד והוא יקבל, ערן. And will bite. שיר will want to use reaction. bite. טאקרול 26. אתה יודע, הם עושים נזק אש, נכון? כן. זאת אומרת, הוא עכשיו נושך, גם. אני חושב שהוא מאפשר לי לעשות גם פדרפול. נעשה את זה... אוף, קריטיקל היט. אז זה לא עושה אש, זה רשום לי רק פירסינג. זה עושה פירסינג. אוקיי, אז כן, אני לא... זה לא עושה קריטיקה, זה לא עושה את ה... תוריד את הנזק של הקריטי. אדמנטייט. תוריד את הנזק של הקריטי. נכון. אדמנטייט ארמור. ככה. יש לנו דרך לסמן אדמנטייט? לא שאני יודע, זה אפקט לא פשוט. כן. תקשיב, זה סיכוי של 5% בכל מתקפה. אם 5% המתקפות שנצטרך לשבת רגע ולתקן, זה לא בעיה. אוקיי, claw missing. זה. רגע, גם עליו. כן, גם עליו. לא, הוא מצליח. לא, חצי נזק. 24, אתה יודע מה? אני לא רוצה לבזבז את הלחשים שלי, אז אל? אבל טוב, נעשה, נו יאללה, שילד. ירד לו אבל נזק? כי לא ראיתי שירד לו. ירד לו, ראיתי, נראה לי. לא, ירד לו? למי? לא יודע. לבחור פה שהרגע שחטף מרגנר. לא, הוא הצליח בגלגול. אז מה, זה עדיין חצי נזק בהצלחה, כן. אז למה הוא לא נצא לי חצי נזק? ראית בעיה להגדיר שום נזק בהצלחה, אתה יודע? אני צריך לעבור על כל ההגדרות, היו פה הרבה שינויים. אוקיי, הוא לא נמצא בהשפעה, אז הוא ינשך וישרוט. אוקיי. אוקיי. אז כן, רואים ככה את הסריטות ככה פוגעות במגן וכזה. נראה שירים המגן ארטילאי ועכשיו החבר'ה שלנו לא מצליחים להיכנס. מה האלף הקטן יעשה? אתה אלף קטן! אני הולך לפה. יעשה את הכוח הפורטונטי אם בא לו. כן, למה לא? יש לך מזל, יש לו סנטינל, היית נתקע במקום אם הוא פוגע. ואני אזרוק עליו. פוף! אני אלך לפה ואני אתקוף את הבחור הזה. תאר אם זה היה ברור. מקסימום נזק. Maximum damage. כן, אז אתה... רגע, כי דרך הפינה רציתי לשים לעשות קאבר, אבל לא נראה לי שזה משנה עם ההתקפה הזאת. אז אתה חותך דרכו, או, נראה לי שהמכה הזאת הפרידה חלק מהנשמה שלו. יפ. וזה סוף תורי. ודרך אגב, הדמויות שלכם שמעו את המוזיקה הזאת. כן. אני רוצה לומר לך את זה, ממש מזכיר לי את הזירה בשדופל. גם שם היו לנו מוזיקאים. כן, אבל אני בדרך כלל מזהה את המקור, זה קצת מוזר שאתה לא מזהה את המקור. זה קסם, למי אכפת? לי. אוקיי. אוקיי. זה היה הספירט של וויפן, ורגנר יתקדם לכאן כדי שכולם ייהנו. כן, כולם יחלקו באור שאני מקרין. וכאן בוא נעשה את זה. רגע. All the dead על גודי? אז הוא יחטוף נזק. והוא ימות בתחילת אורו הבא. זה סיכוי טוב. כולם להתעלם ממנו. רגע, את זה שכחתי לעדכן לשבע. נכון. אוקיי. ערן! כן. אם אלדריץ' בלאסט דוחף והורג את המטרה באותו תור, האם הנזק שלו בסיום יקרה לפני התזוזה או אחרי התזוזה? אחרי. אחרי, יופי. אז... אלדריץ' בלאסט ראשון עליו. אקשנס בבקשה. כן. מה? למה זה עשה לי ריסט לאקשנס? לא, זה פשוט קפצתי לתחילת זה כשאני גולל למטה. בום, והאחרים... כן, אז... פוף! זה למה שאלתי אם זה דוחה. אז יורד הקרן עליו וזה ממש כמו שייפט צ'ארג' לכיוון הבקע. היא מכוונת את החרב שלה על השני. בום. למה אתם מתים? גם. פומף, הוא מתנדף. תפסיקו לנו. בואו ננסה לזרוק אותו לתוך הבור. כן, הוא... בואו נגלגל לו Dexterity Save. הוא נופל לתוך הבור 15 פיט. אמרנו 10 פיט, 10 פיט משיר זה לפה. אז הוא נופל לשם והוא מצליח... לא, לא זה. זה. מי שמור פול דמג' והוא נוחת על הצד של הבקע ותופס את זה מהיד שלו. יש לו ציפורניים טובים טיפוס. גלגל... כן, גלגל קוף 6 נזק. קוף 6 נזק. אל תשכחו, לטפס זה עולה פי 2 תנועה, ויש לו עכשיו חצי מהתנועה שלו בתוך הספיריטואל גארדיאן. זה פועל נפלא. שיר, תסיים את תורה, ואני אוריד את ה... זה הוריד לי אוטומטית את הסימון של השיר. בספיריט גארדיאן זה נהדר. כן. טוב. הברד אנד באטר של קלריק. יאללה, בוא נראה כמה נזק אתה עושה לו. כן, זה לא הרבה נזק. הוא נחשב לומד. למה עשית רק D8 שם במקום 3 D8? מה? רגע, מה זה היה? מה? זה לא אמור לקרות. זה ירד ל-D8 הנזק שלך פתאום בלחיצה הזו. בפעמים קודמות זה לא ירד. בפעמים קודמות זה היה תקין, זה פתאום עשה פחות. יכול להיות שזה בגלל ה-Spiritual Weapon או משהו אולי? לא, רגע. תרגיע רגע. אוקיי. אגב, אני לא רואה את הגלגולי נזק, כאילו, שאני עושה. זה מוזר, אתה אמור לראות אותם. אם תלחץ על ה-1D8 רדיאנט, זה יקפיץ לך את הגלגול. חכה רגע. על מה? באיזה... כמה הטלת את ה... אתה מדבר על ה... הספיריט גארדיאנס. הטלתי ברמה הכי נמוכה, אבל גם ברמה הכי נמוכה זה אמור לעשות 3D8. אתה מטיל את הוורסיטייל. מה? למה? זאת שאלה מסוימת, למה? האם לחצת שיפט כשהטלת את זה? אולי בטעות? אבל הרגיל מכוון ל-3D8 והוורסטל נמצא שם כדי להוסיף אם צריך. אוקיי, אז איך זה עובד בדיוק? מה זה הדבר הזה? אוקיי, דבר ראשון, הגענו אליו. תטרגט אותו. את מי? אותו? אותו. מטרגט, אותו. אוקיי. מי שתורו. כן. הטלת מאיזה דרגה הספיריט גארדיאנס 3? 3. אז הנזק הרגיל, פשוט תחץ על ה-Continuing SG. בלי ללחוץ שיפט בקונט. רק זה. אתה בטוח שאתה לא לוחץ שיפט, שאין לך איזה סטיקי קיז או משהו? 100%. אם אתה כותב בצ'אט רגע, אם זה כותב לך באותיות גדולות, זה בלי שקאפס לא קלפות? לא, אתה תראה רגע, אני חושב שאני אולי יודע מה זה. משהו מוזר קורה פה. Something strange is afoot. האפקט של הזירה היא מחלישה לך את וואו, אפקט של זירה שמחלישה לך לחשים. אבל זה אש, זה אמור לחזק אותי. אתה לא יודע שרגנר שותה כוס אלכוהול בוער כל בוקר כדי להתחזק? לא. לוקח אלכוהול, צורף אותו ושותה. שהוא עולה באש, כן. פשוט אלכוהול 97%, לא בירה או משהו. פשוט אלכוהול. שותה אלכוהול. מאוד בריא. זה מחזק אותו. הוא מנצל את חסינות שלו לרעל ולאש. בדיוק, איך נראה לך? גם עדים מקבלים חסינות לרעל, סתם ככה? לא, הם בונים אותה לאורך זמן. יום יום. אז שהם קטנים, האמא מטפטפת להם אלכוהול לחלב. לפני אלפי שנים היה גם עד שאמר עסק בגנטיקה, הוא אמר, אני רוצה לעשות פה ברירה מלאכותית. בואו ניצור מסורת חדשה. ניתן לכולם מלא מלא אלכוהול ומי שמת בחד. כן, וככה רק מי ששרדו ממשיכים במסורת, הם פשוט שרדו אז, הם ממשיכים לשרוד. מדי פעם יש כמה כאלה עם מוטציה, ואז הם לא שורדים, אבל זהו. זה הגזע היחיד שבו אמא כן שותה בזמן אלכוהול. טוב, שיר, הדבר הזה מומצא לגמרי וזה סטיגמות על גמדים ואנחנו לא מאשרים את זה. אני חושב שגם אני קראתי את זה, אבל זה לא היה ספר כזה אמין. הספר גם אמר המון המון דברים. גזעניים על בני אדם. קראו לספר הזה תפיסות לא נכונות על הגזעים השונים, על מה אתה מדבר? לא, לא, זה היה למה אלפים טובים מכולם. ככה קראו לספר הזה. קראת הספר אחר ממני. אתה כתבת את זה. לא, לא כתבת, למה שאני אכתוב את הספר הזה? לא יודעת. יש הרבה ספרים שאנשים, כאילו רציתי לראות איזה ספרים יש, זה היה ספר כזה שהיה תקוע שם. ואמרתי בוא נראה מה יש בו. מעניין, אל תאמינו לכל מה שאתם קוראים בספר ילדים. אל תאמינו לכל מה שהאברוס אומר לכם. אברוס נותן להגיד את האמת, למה? מתי הוא משקר לכם? לא תמיד. כמעט תמיד. עדיין לא אמרת למה צריך לעשות עכשיו שוב ששוב יש את החלומות של העוני חוזרים. באמת, שיר לא יודעת שזה חלומות של עוני. לדבר עם רגנר, רגנר הוא המומחה בנושא הזה. אני מסליחה ששיר לא יודעת שזה של עוני, אתה יודע שזה עוני, לא שיר. נכון, נכון. אז הנה, שצריך לחלומות, אני אומר, אוקיי, רגנר, אתה יודע לפתור קללות וכאלה, לא? אבל נספרת ממני את הקללה הזו פעם ועכשיו היא חזרה, אז אולי יש משהו אחר. יצא לי לעשות Remove Curse פעם או פעמיים בעברי. אוקיי, גם אוקיי. עוד רעיונות? אתה יודע מה המקור של הקללה? את חולמת על ציפור? מה? זה שד שרודף אותך. למה שד ירדוף אותי? תנסה עכשיו? התבנת אותו. שור. כנראה. איזה שד? זוכרת את השד מקומה 3 שאיים על הילדה? זה היה שד? אוקיי. אני לא זוכר אם עוני נכתרים פינד, אבל אני חושב שכן. מה זה דמג' פסט? לחצתי על דמג' פסט ועכשיו זה עושה 3. נכשל. עכשיו הוא חטף נזק מה שצריך. והוא קופץ הצד השני, תופס ומתחיל לטפס. מאוד, יכול להיות שיש סיכוי שיש להם, אבל קליים ספיד שלא חשבנו על זה. אל תשכח שהמהירות שלו היא חצי פה, ערן. אני לא, בעצם... לא, עונים לא שדים. משהו אחר, לא? אני לא יודעת. תן גבו. כבר רציתי את זה עוד לפני שאמרת. אני כבר רואה מי מגיע בתור. לא, לא, לא. שחר תלחץ על דמג' פאסט, יצא לך D8, תסתכל. אני צריך לעבור על כל הגדרות מחדש. למה היא כל מיני תלחץ על דמג' פאסט? 9. זה לא מאוד משנה כי גלגלת ממש גרוע. אבל עדיין, זה 9 נזק, זה יותר טוב מ8 נזק, וזה הגלגול הנכון. כן. אוקיי. כן, זה גלגול ממש גרוע. ועוד אנחנו יודעים שבתורו של גודי לא צריך לגלגל כי הוא כבר ימות. נכון. גודי! לכאן, ולא, אני לא רוצה שתוריד לו עוד 9. לא, אני בסדר עם זה. ואני רוצה שהוא ינסה לשרוט את רגנר. למרות את נגד רגנר. למרות זה גם טוב. Is that the best you can do? בינתיים. אמרי, תנסי משהו לא קסום. לגלייב שלך אין ריץ'? יש, אבל יש לי רגנר בדרך. לא, ריץ' אומר שאתה יכולה לתקוף דרכנו פשוט. ריץ' זה טווח. כן, מעל הראש שלנו. אני בגובה של רגנר. זה גם בגובה של שיר. זה לא משנה, זה משחקים. חיילים עם חניתות באותם גבהים יכולים לתקוף מהחיילים. גם לוויפ יש טווח. נכון, אבל גלייב עושה יותר. Are you sure about that? מה הנזק של גלייב? זה לא D4. אפשר לתפוס אותו עם וויפ? לא. זה לא מה שאתה עושה. Now watch me weep. Watch me, אז אני אתקוף אותו עם גלייב. Now watch me weep, weep. גלייב היה ממש למעלה. כן, זה גנר מדי. This one. אוקיי. It's the one that murdered them. זה כבר עושה לך אוטומטית את היתרון בגלל שיש לך את האפקט של רקלס עלייך. אוקיי. את יכולה לכבות אותו מתי שאת רוצה. זה לא רקלס ניל. כן, אם יחד מחזיקה אותו כמו שצריך עם הראש המתחתי קודם, עובר דרכו. המחשבה שעולה לנו שהמתכת זו הבעיה? אבריל, תשתמשי בקסם! ראיתם נשקים קסומים עוברים דרכו, ראיתם את האגרוף פוגע בו. אבריל, תחזיקי את זה הפוך אולי. use your spells! ניסינו כבר פטיש. כן, אבל פטיש מתכת. אוקיי, אז אני מחזיקה את זה ודופקת לו את המוט-עץ בראש. אוקיי, נהיית התקפה של זה? אני מניח שזה לא אותה התקפה כמו ההתקפה הרגילה של זה. זה לא ג'אבלין. זה כבר סטיק, את צריכה לגלגל התקפה עם סטיק. אם טוב, תוציא התקפה עם הגלייב. התקפה עם הגלייב אתה פשוט עושה 1D4 במקום 1D4. כן, תעשי 1D4 פלוס 5. אז תשתמשי בתזרקים התקפה של וויפ, זה אותו דבר. זה הנשק האחרון שלך ברשימה. הנה, אותו דבר. תתקפה עם וויפ, זה לגלגל את הנזק. 7. או, משהו עובד. רגע. אני רוצה... כן. פעם באת תעשי את הוויפ, זה עושה את אותו נזק. כן. זה שירות יותר טוב מאחד מזה, אבל אוקיי. אבל זה 1D4. כן, אז זה מצליפה לו ככה בפנים, וזה קצת שורט אותו. עושה לו קצת נזק. כן, אבל זה עושה אותו נזק כמו שתעשה כרגע. כן, כן, אני יודע, אני יודע. אני רציתי... לחטוף נזק. לא, בסדר. עוד פעם 1D8. ותעשה את ה... מה? זה עוד פעם 1D8? זה משום מה... תעשה את הפס, תעשה את הפס. כן. כן, תעשה את הפס. אוקיי, אז תחטוף את זה. יש. זה עשה לי פתאום זומין רציני לתוכו ברגע. ורציתי גם לעשות את זה. אוקיי. אהה. דרך אגב, מה זה? לא, אתה לא מתפוצץ לי פעמיים. וואו. הוא לא מת. וואו, מה קורה כאן בקרב הזה? אתה תנסה לשרוט לי את רגנר. רגע, מי זה אתה? ההוא שהרגע מת, חזר לחיים. הגלד. הגלד. רגנר, אתה ממשיך עם ה-1D8. הוא מת, אין מה לגלגל, הוא מת. כן, זה ימות, לא משנה מה. כן, לא גלגלתי עליו, גלגלתי על זה, הבא בתור. 11. Respectful. Very respectful. Take the damage like a man. והוא ינסה לשרוט את שיר. קלוז היט! מה? 22, יאללה, קח את זה עם 22. וזהו. עברוס. It's me! It's me, מה ריו? רגע, העברתי או לא העברתי? לא העברתי לעברוס. אוקיי. Do your thing! Sure. עוד ילד מגודל נפל, ולא נשארו עוד הרבה. הקרב עכשיו צמוד. מה? לא. 4-4. תן לו לקריין, הוא אמור ליצור מתח. תן לו לקריין, כן, ליצור מתח, זהו, בדיוק. מה אתה רוצה מהבחור? הטנשן עלה ל3. כן, הטנשן עלה ל3. טוב, אני אזרוק עליו את ה... איך תחתוך אותו פשוט? לך לחתוך אותו? כן, נראה לי באמת. לא, אני חושב שעכשיו, כשהטנשן ב3, אז פחות או יותר כולם, חוץ מרגנר, אתם צריכים להרזיע. הבנתי. יום נחמד היום, אה? רגנר, אני מדליקה קירור עוד רגע. ספלאחץ. מה, על מה את מדברת? אני אראה לך אחרי הקרב. טוב. רגע. פאקינג. Die! It's working on it. פאק. למה כל כך חם לי? רגנר, אני אסיים אותו. רגנר יסיים את מי שלידו. רגנר? תורי, מעולה. אז קודם כל יש לי את זה. נייס. בום! זה כמו Watch them all. כן, הוא בדיוק ככה מטפס ומלא הבקע הזה, כשהפטיש מלמעלה ספלאחס ומוחץ אותו על הצד העלייה. מעולה. הוא ניסה להגיע גבוה, ולא הגיע לשם. לא. ואתה תהנה מזה. תן לו רגע. דני, תולדים. Dead. תולים. אני אוהב את זה. קח מס מהמתים. זה שם נפלא ללחש. יופ. יאללה, חוטף 10 נזק ו... בונוס סקשן, למרות שאני יכול לעשות את זה גם אוף באטל. עשית בונוס סקשן. נכון, צודק. זהו. מה? קרה פה רגע, אוקיי. שיר, זאת אומרת, היי, שלום, נעים מאוד, אפשר לשאול אותך כמה שאלות? מה יש לך כאן וכאן? אז הוא מסתכל, וואט? כאן? הוא מת. אז הוא משפריץ על הקיר ספלט וכזה. אני לא חושב שהבנתי את הבדיחה הזאת, אבל אני מניח שהייתה טובה. לא, השלישי פשוט היה במקום אחר. אני לא רוצה להעיף אותו משם, זה יגרום לבעיות. זה יגרום לבעיות לדעתי להעיף אותו למטה. תן לי ספיריט גרדיאנס. קורס. בסדר אם לחטוף מתקפה, אם אנחנו נוכל לחסל אותו בקלות. כשהוא בצח. והוא... למעט כן, הוא מכוון רגדר, אז הוא ננסה לשרוט ולנשוך. It is hit! And can use reaction. Do you have a reaction? Apparently so. Is the reaction? אני אגיד לכם, because I'm a Warcaster, לא יודע למה זה נתן לי איזושהי reaction מוזר כזה. Warcaster זה reaction. Warcaster זה reaction, אבל הוא... reaction לעשות spells בתור opportunity. כן. אבל... זה פשוט מחפש מה אצלך הוא reaction ומתכף אפשר לעשות את זה. הבנתי. טוב, והוא ישרוט אותך. לקחתי. וואו, אני לא מאמין שהוא פגע בי. Good for him. יאללה. תצליחי, בואי ברית. כבר מסומן. Whip him good. הוא כן צריך לתוך. And another one. Whip it. And another... אין לך עוד אחד. חבל. צריכים לקנות לאברי לשוט שני. מה? כן, ואז יקדם. כן, אתה. יאללה, לחסל אותו. שור. לחסל, לחסל. That's the dream. הבנתם, יש שתי משמעויות, זו הבדיחה. You didn't target. הייתי בטוח שכן. One slash. And another one. עוד פעם? כן. And second slash. And he's dead. והקרב נגמר לטובת הגיבורים שלנו כשהילד המגודל האחרון נופל. ייי. וואו. יאללה, מקום הזה מתיש. בוא נעשה את זה. אוקיי, אתם חושבים שכשהוא אמר שאנחנו פונים למקום הלא נכון הוא התכוון שאנחנו צריכים להמשיך במעלה הלבה? שמה? יכול להיות, אתה רוצה שנ... לא, הוא כנראה התכוון לצד השני. כן, אבל הצד השני לא יכולנו להגיע אליו, כי היה את ה... כן. לא, אפשר לעבור דרך האיליטידים כנראה. אחרי הרבה ניסיונות. כן, יאללה, בואו נחכה שרגנר יגיע, הבחור שלא מחכה לאף אחד לפני שאנחנו עוברים את הפינה. רגע, שנייה, מחכים לך לפני הפנייה, יופי. רגע, רגע. אני רוצה להביא גם את הנשק שלך. אנחנו לא מחכים לפטיש שלך. אפילו גרדיאן, זה סתם ייגמר. אתה לא יודע את זה, את לא יודעת את זה. אגב, בזמן שאנחנו עושים, אני משתמש בו... הוא מחזיק רק דקה הפטיש. הפטיש נגמר. בכל מקרה אני משתמש בינתיים בבונוס אקשנים שלי בשביל להחזיר לי עוד שני ספל סלוטים. לא פתחת את הדלת! הדלת נפתחה! לא פתחת את הדלת שהיא לחלוטין לכיוון ההפוך! עברות, לא פתחת את הדלת! חשבתי שאנחנו הולכים לשם! לא! אוקיי. זה בגרוב, חזרה! אתם רואים... פנינו ימינה, ואז פנינו שמאלה, ואז שוב ימינה, ואז זה שוב שמאלה, זה חזרה! למה, תן לה שם לדבר. אברוס פותח את הדלת, ואני חושב שאנחנו רואים זה מהמצלמה העוקבת על הכתף של אברוס, שהוא פשוט פותח את הדלת, והדבר שאנחנו רואים ומתמקדים עליו זה בליסטה בדיוק מולו בצד השני, ואתה רואה שהיא כבר טעונה ומתוחה, ואז כזה, אנחנו יכולים רק לראות אותו, מסתכל על זה, what the שקוק, וזה עף לכיוונו. מה ה-IC שלך תזכיר לי? 22 עדיין. זה 23 לפגיעה. או... שילד! סבבה, אז פשוט בולט עצום, צ'ינק, ואז כזה אה! והוא מתנפץ על המגן. ואני סוגר את הדלת. כל הכבוד. יאללה. ערן, הפאוז? סליחה. תודה. מה עברוס עושה אחרי שהדבר הזה ירה? סגר את הדלת. טוב, שנמשיך לכיוון השני. אני אומרת, אנחנו צריכים להתרחק כמה שיותר מההתחלה, אז בוא נפנה למעלה. מההתחלה? אוקיי. כן, מהכיוון של ההתחלה, אנחנו רוצים להתרחק כמה שיותר. וזה כאן הייתי פונה ימינה, לא שמאלה. רגנר, שהולך תמיד ראשון. למרות שהוא איתי מכולם. אני לא יכול לחזור מה שתופס אותי. כן, נכון. סאות' ווסט, אוקיי. רגנר נכנס לתוך ההסתלבות הזאת, יש מנהרות לכל מיני כיוונים, ובקיר ממערב, בדיוק כשאתה מסתכל, כתוב בגמדית אוצר עם חץ שמאלה. אוקיי. טוב, כתוב שם אוצר עם חץ שמאלה, אז אני מניח שאין שם שום אוצר. אני אומר להם... לא, באיזה שפה זה כתוב? זה עתיק או ישן? זה עתיק או ישן? עתיק או ישן, כן. עתיק או ישן? עתיק או ישן. זה ממש ממש עתיק או ישן. ערן, אני לא רומז כלום, זה עתיק או ישן. כן. אוקיי. אם זה עתיק, אז זה כנראה לפני הזמן של ה... זה כנראה בזמן של הגמדים, אז זה אמור להיות בטוח. כאילו, יכול להיות סיכוי שעדיין יש שם מוצר, אם האליסטר לא לקח אותו. כן, נראה לי שזה מלכודת פשוט. אוקיי, אז... טוב, בואו נתקדם פשוט לכיוון אחר. איפה האוצר כאילו כתוב? אני רציתי לכאן ללכת. על הקיר הזה כתוב בגמדית, אוצר עם חץ שמאלה. עם חץ שמאלה. חץ לפה. הבנתי, טוב בואו לכיוון השני. אבל רגע נראה לך, רציתי לפנות ימינה למטה. גם כאן יש ימינה, בואי כאן. בואי לכאן, כאן יש ימינה. דרך אגב, אני לא רואה שם מוצר, אני רואה דלת לחדר עם בליסטרה, אולי יש שם מוצר? אולי כאן יש בליסטרה. אוקיי. יש בליסטרה? דבר ראשון, יש מחתה גדולה, 7 foot in diameter, מאבן, פשוט קערה גדולה על הרצפה, ויש ממנה אמברס שיוצאים ומסתחררים קצת מעליה, כמו גחליליות. ביותר עמוק פנימה יש בור די גדול ברצפה, ולידו יש פסל בגודל של כלב בערך, של קרפדה ענקית. רגע, אני רוצה לבדוק האם יש לי אחד מהפיצ'רים שעוזר לי. בוא נזרוק לך אותו ותגיד לי האם זה עושה משהו. בוא נראה פיצ'רס ו... יש לי איזה 2 אני חושב. יש לי את זה Stone Cunning. זה לא רלוונטי פה. אוקיי, ונראה לי אמור להיות לי עוד משהו. רגע, אני אגיד לך. אני כבר הייתי מבקש לגלגל רליג'ן, כי אתה כהן וזה נראה כמו מקדש, כי זה מחטא ומה שנראה כמו קטורת ופסל. אז זהו, יש לי משהו ש... אני מנסה לראות אם זה יכול לעזור. מה זה? איך קוראים לזה? נו, זה של הבקגראונד שאני מחפש אותו עכשיו. בקגראונד של... זה יהיה לך תחת ביוגרפי. מה זה? בוא נראה. תחת ביוגרפי? זה תחת בקגראונד ביוגרפי? היסטוריקל נולדג'. איך זה עוזר? לא, שלך את זה שמתחתיו אתה צריך. כן, כן, כן. אחד מתחתיו, פשוט. כן. אני אמצא את זה, תראה. פשוט יש כאן מלא מלא דברים. אתה מדבר על ההיסטוריקל נולדג'. כן. אוקיי, אז אני אגיד לך, אין בעיה. אתה כבר יודע מראש, זה משהו שנבנה על ידי גמדים, אבל אתה יכול לראות שהעיצוב הכללי לא מתאים לאיך שגמדים מהנדסים דברים, וממה שאתה יודע על התחתית בבירור, הליסטר שיחק פה עם איך שהדברים עובדים, וממה שאתה ראית כרגע, המטרה של המקום הזה זה להתעלל במי שנמצא בו. אוקיי. טוב, חדר התעללות, בואו נעצור כאן. לא, של כל הקומה הזאת. אוקיי, בואו לא ניכנס כאן לחדרים בקומה הזאת, אני סוגר את הדלת. זאת אומרת, ראיתם כרגע חדר שכל מה שהיה בו זה בליסטה שיורה על מי שפתח לדלת. נכון. בואו נמשיך. אז זה הנוצרה. למה? זה למה, זה אומר שאנחנו עוברים דרך כאילו. חכה שנייה לגבי זה. אוי ואבוי, שחר. זה לא אני. לא, זה לא. זה בטח זה לא אתה, זה לא אתה. מה אתה עושה? אתה תפעיל את זה שהוא בוס ואנחנו נהיה תקועים 5 אקשנס מאחוריך. איפה אתה? אני אפילו לא רואה אותך. אני רואה אותו, יש לי את... רגנר, כאילו נדפק לך השכל. למה אתם... איפה אתה רץ? אמרת שהמקום הזה מלכודת ורצת קדימה. למה אתה רץ? תן לנו להתקרב. איך זה שאתם הולכים יותר לאט מגמד? רגנר, זה נכון שאתה טרופ הגמדי על הגמד שעוצר על הגשר כדי לחסום את כל האויבים כדי שחברים שלו יוכלו לעבור? אתה לא צריך לפעול ההפך. אוקיי, תקשיבו רגע. אתה לא צריך לרוץ לכיוונם. אם אתם הולכים יותר לאט מגמד עם שריון כבד, הבעיה היא בכם, לא בי. לא, הבעיה בך שאתה רץ כשחקן, לא כדמות. אני לא יודע על מה אתה מדבר, מה זה שחקן? שחר, אתה צריך לזכור שרגנר איתי יותר מכולנו. אנחנו מחכים לרגנר. לא איפה. אני מנסה, אבל אתם לא מגיעים. אתה מגיע לקצה המסדרון, המסדרון עצמו מתעכל, הופך להיות פחות ריבועי ויותר מעגלי, ואז אתה מגיע לדלת שעשויה מאיזשהו חומר ירקרק אפרפר, היא פשוט דיסקה גדולה שמכסה את ממלאת את הפתח פה, והיא נראית כאילו היא בנויה כמו מעגלים על גבי מעגלים של עצמות סביב גולגולת אנושית גדולה במרכז, שנראית לך כאילו מסתכלת עליך. כן, אוקיי, זה קרה. פתח הדלת לבוס והשארת את כולנו מאחור. ואתה רואה שהאף של הגולגולת הוא בעצם המנעול, ומהגולגולת עצמה יוצאים 4 בולטס, שאתה רואה שהם פשוט סוגרים טוב את הדלת בתוך הקיר. אני ממתין ליד הדלת לחבריה שלי שמשום מה הם מאוד איטיים היום. אנחנו לא מנסים לברוח, אנחנו נהנים מהנוף. אני לא שם את שיר ועברי לאותה משבצת, זהו. למה זה אומר שאני עובר פה דרך קיר? היי, מצאתי כאן משהו, בואו כבר פדלאות. מצאתי כבר שהלכתי דרך קיר. יופי, מצאת, מה מצאת? לעבור, מה תפק? זה כאילו הספיריט גרדיאן של רגנר מתייחסים אליו, המשחק כאילו הוא קיר שאנחנו יכולים להיתקע בו. ספיריט גרדיאן נגמר. לא. איך אני מבטל את זה? אתה לא יכול לבטל את הספיריט גרדיאן. ספיריט גרדיאן נשאר לתמיד. שום דבר לא יכול לבטל את האמונה. זהו, כי גם זה עכשיו לא נרשם לי בתור טמפלייט. אוקיי, אז כנראה שזה meant to be. מעכשיו אנחנו עושים את... אוקיי. לא! דרך אגב, עם החום, שיר שאתה אמרה שהיא יודעת איך לטפל בחום, מטילה פרזנטיישן על השריון שלה. טוב שהזכרת לי. לקרר. היא מטילה על השריון שלה פרזנטיישן להתקרר, פשוט. ואז היא מבקשת משהו קריר ונחמד ונעים. כן, אתם מרגישים הרבה יותר נעים ופחות מתייבשים כשאתם מתרחקים מהבקע הזה. טוב, מישהו יודע פה לפרוץ מנעולים? אני יודע, ואני מראה לך את ה-Warhammer. אוקיי, שיר הולכת לאחור. מעולה. אוקיי. בהצלחה. למה? Fireball זה 30 פיט, אז... Yes, I will Warhammer the dog. אתה יודע, Fireball זה 20 פיט רדיוס. נכון, אבל... לא, הוא אומר פיירבול זה 30 פיט, הוא לוקח אקסטרה ביטחון, כמה זה סירקל אוף דף? זה גולגולת אחרי הכל רגע? 40 פיט דיימטר, אני חושב? 40 פיט רדיוס? לא, אבל אני מניח שזה כאילו מרגנר, ואז יש עוד 10 כאילו שאני רוצה להיות בטוח, אז... אז 40 פיט אמרנו, זה סירקל אוף דף. סירקל אוף דף, אתה יודע מה? גלגל ארקנה. פחדנים, אני מוקף בפחדנים. אברוס, כמה זה סירקל אוף דף? אני מגלגל ארקנה כדי להגיד לך. כן, 40 נשמע נכון. 40 נשמע. התרחקתי מספיק, יופי. בהצלחה רגנר. 19 על הדלת. כן. שיט. טינג. וכולכם שומעים את הקול מהדהד, ואני חושב שהוא כל כך חזק שהוא גורם לרגנר למצמץ לרגע, והוא מחזיר את הפטיש שלו, לא נראה כאילו זה הזיז לדלת בשיט. אבל... בוא ננסה שוב. פה אנחנו נעצור... אני מניח את הפוגע ולא על הדלת שם. פה אנחנו נעצור, כי אנחנו רואים ככה, אני חושב את ההדהוד פשוט מהדהד בחדרים, ואז אנחנו רואים עין אחת גדולה ואדומה נפתחת, ואתם רואים שהיא... במצלם אנחנו רואים רק שזה עין גדולה ואדומה, על רקע של משהו לבן, ואנחנו רואים רק עין אחת, וככה נפתחת ומסתכלת מסביב, ואיזשהו קול אומר עוד צאן לטבח. נראה לי הפעלנו מלכודת. נופי נופ, אחורה. אחורה פני קדם הצד. אנחנו לא יודעים איפה היציאה, אם זה נעול לסיכוי טוב איזה יציאה, זה מקום שאמור להיות רע. עדיף ללכת לאיפה שנראה הכי רע, כדי למצוא את היציאה. מי אמר שככה זה עובד? הם לא רוצים שנצא מפה, הם רוצים שנסבול. האם רגנר אמר את זה למישהו? את מה? את הקול הזה? שאתה מסוגל, בתור ארכיאולוג אתה מסוגל לפי הניסיון שלך עם דברים כאלה, לנתח מה אנשים ניסו לעשות פה. אז... אז כמו שיש כל מיני קברים עתיקים ומקדשים נטושים שהעמים שהיו שם מלכדו אותם כדי שלא יפריעו לקדושה שלהם, אז בדרך כלל יש את האנשים שעושים את זה, יש כאלה מומחי מלכודות שדואגים לעצב את הדברים האלה. נראה שפה it was a playground for those people. כן, שור, רגנר סיפר לכם את זה כשהוא הסתכל על החדר והוא הבין מה קורה כאן. גרייט. אז זה עוד בינתיים. נתראה בפעם הבאה, בתקווה כשנצליח לתקן את כל מה שהולך פה. אבל אני לא עושה את זה היום. אז לילה טוב. לילה טוב. ביי. ביי.